פרשת וישלח שנת תשע"ח. עוסקת הפרשה במפגש שבין יעקב לעשיו לאחר 34 שנים שהם לא ראו אחד את השני. 14 שנה בישיבת שם ועבר, 20 שנה בבית לבן, בסך הכל 34 שנים שלא ראו יעקב ועשיו אחד עם השני. אומרת התורה, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו, ארצה שעיר שדה אדום. ויצב אותם לאמור, כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי ואיכר הדת. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד, ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר ואת הגמלים לשני מחנות. בספר אוזניים לתורה הוא שואל שאלה, מה כתוב וישלח יעקב מלאכים לפניו? מה אכפת לך אם זה לפניו, לאחוריו או לצדדיו? אתה רוצה להגיד שהוא שלח מלאכים, הם יעשו לפי הווייז, ישימו שעיר, והוא יגיד להם, תעשה יוטרן, אז הם יעשו יוטרן. מה אתה רוצה להגיד שישלח יעקב מלאכים לפניו? הוא שלח מלאכים לפניו, לאחוריו, לצדדיו, למה זה משנה לך איפה הוא שלח אותם? כך שואל הספר אוזניים לתורה. השאלה הזאת של האוזניים לתורה מופיעים גם בספר שנקרא חוט של חסד. זה ספר שכתב אותו רבי אליהו הכהן מאזמיר. בספר חוט של חסד אומר, וישלח יעקב מלאכים לפניו. כשהם היו לפני יעקב אבינו, היו נראים בצורה של מלאכים. אבל אחרי שעזבו את יעקב אבינו ובאו לפני עשיו, הם כבר לא היו נראים כמלאכים. לכן אומרת התורה, וישלח יעקב מלאכים לפניו. לפני יעקב אבינו הם היו נראים כמלאכים, אבל כשהם באו לפני עשיו הם היו לבושים כמו חיילים, עם שריון, עם קסקסים, בדיוק כמו שנראה חייל. לכן התורה מדגישה, וישלח יעקב מלאכים לפניו. כל מה שהיה לפניו היו נראים כמלאכים. אלה הדברים שאומר הספר חוט של חסד. דבר שני הוא מוסיף שמה, שהמלאכים שהוא שלח אותם, אלה היו מלאכים שקשורים לאלה שנמצאים לפני כיסא הכבוד, כי יעקב אבינו דמותו חקוקה בכיסא הכבוד, אז הוא שלח את המלאכים האלה, ולכן כתוב, וישלח יעקב מלאכים לפניו, את אלה שנמצאים לפניו בכיסא הכבוד. את תשובה נוספת שמביא הספר חוט של חסד. בספר, מה? מי אמר לך שהוא שלח שתי מלאכים? אולי הוא שלח 500? אוקיי, אז מה השאלה? למה הוא שלח שתיים? שילכו בזוג, שלא יהיה להם שעמם בדרך. אבל לא ראיתי מה השאלה הזאת, למה הוא שלח שתיים? לא כתוב שהוא שלח שתיים, כתוב שהוא שלח מלאכים, אין פירוט כמה הוא שלח. אבל אין מלאכים, אין מלאכים עושים אותו השליחות. כן. אם זה מלאכים שיוצאים לשליחות, אתה צודק. כשהקדוש ברוך הוא שולח מישהו, אז אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. זה יעקב שולח את המלאכים, זה לא הקדוש ברוך הוא. של הקדוש ברוך הוא כתוב שאין מלאך עושה שתי שליחויות, אבל כשיעקב שולח מלאכים, ועל פי המפרשים זה מלאכים שנבראו מהמעשים שלו, זה לא קשור למלאך אחד עושה שתי שליחויות. אבל זה לא שתי שליחויות, זה שליחות אחת, זה לא שתי שליחויות, זה שליחות אחת, הוא שלח אותם לעשיו וכולם ישלחו למטרה אחת. בספר אוזניים לתורה הוא כותב שמה שהתורה מדגישה כאן, וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו, התורה באה לאפוקי שהיה ליעקב אבינו עוד סיפור גם מאחוריו, הוא עדיין לא סגר את התיק מאחורה. איזה תיק יש לו מאחורה? כי מאחורה היה לו את לבן, ולבן אמנם הוא סגר איתו יגר סעדות הגלעד, אבל התיק הזה עדיין לא נסגר. הוא לא היה בטוח אם לבן הרמאי לא יחזור בו ויצא עוד פעם לדרך, אז מזה הוא היה בחרדות כל הזמן. לכן אומרת התורה, וישלח יעקב מלאכים לפניו, את המלאכים האלה הוא שלח קדימה, אלה מלאכים שעדיין הוא לא בטוח מה זה מעשה לו מאחורה, זה מה שכתוב, וישלח יעקב מלאכים לפניו, אלה הדברים של הספר אוזניים לתורה. עוד נערה אחת, לפני שניכנס לליבה של הנושא שנעסוק בו היום, זה מה שרשי מביא, שיעקב אבינו הכין את עצמו לדורון, לתפילה ולמלחמה.
הנושא הזה של דורון תפילה ומלחמה, זה נושא שצריך פעם ביור, אולי הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו פעם לדבר על זה, מה זה הדורון תפילה ומלחמה, הסדר שרש"י כותב, זה לא הסדר שבו כתוב בתורה, זה נושא שרבותינו עומדים עליו, אבל אנחנו רוצים להוציא את זה, כי אוטוטוט אנחנו מגיעים לחג החנוכה בעזרת השם, עוד שבועיים, אפילו פחות, כבר 10 ימים או 11 יום אנחנו לפני חנוכה, ובחנוכה כידוע לכולם, עם ישראל יצא להילחם כנגד היוונים. מתתיהו, כהן גדול ובניו, יצאו מלחמה כידוע לכולם, והקדוש ברוך הוא עזר, מסר את הגיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, וטמאים ביד טהורים, יצאו למלחמה. בפורים לא יצאו למלחמה. מה עשו בפורים? לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו והתפללו. כתוב שמרדכי כינס 22,000 ילדים והיו בתענית והתפללו. למה בפורים התפללו ואילו בחנוכה יצאו למלחמה? מלמדים אותנו רבותינו שיש הבדל בין מלחמה רוחנית לבין מלחמה גשמית. כאשר המלחמה היא רוחנית, רוצים להעביר אותך על דת, רוצים להעביר אותך על עיקרי התורה, שם מה אתה עושה? שם אתה יוצא למלחמה פיזית. למה? כי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים זה עבודה שלך. אם יראת שמיים זה עבודה שלך, כשרוצים להעביר אותך על דת, אז אתה צריך לצאת למלחמה כנגד זה, אז העבודה היא שלך. ואילו כאשר המלחמה היא, ואילו המלחמה היא גשמית, רוצים להשמיד את הגוף שלך, כאן הפנייה היא לקדוש ברוך הוא, כי הוא אחראי על הגוף שלנו. לכן בפורים שרצו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, אז מה עשו? לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי ותתפללו. אבל בחנוכה שלא רצו להשמיד את הגוף, רצו להשמיד את הנשמה, אז לכן יצאו למלחמה. אומרים המפרשים, יעקב אבינו לא ידע למה הוא קראת מה הוא הולך. באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך ב-490 עמו. מה הוא רוצה? הוא רוצה להרוג אותי, הוא רוצה להתחבק איתי. הוא לא יודע מה הוא הולך לעשות. מיד יעקב אבינו בתפילה, מה הוא אומר? הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. מה זה מיד אחי? הקדוש ברוך הוא לא יודע שאחי זה עשיו, ליעקב אבינו לא היו עוד אחים. אז מה זה מיד אחי, מיד עשיו? אומרים המפרשים, אמר יעקב אבינו, אני לא יודע אם הוא בא אליי בתור אח, והוא רוצה להתחבק איתי, ואז הוא ירצה מה שנקרא להישאר איתי לביקור בית, ומי יודע מה הילדים שלי ילמדו מהג'ינג'י הזה, מי יודע מה הוא ינחיל להם, אז אני אפחד ממנו. הצילני נא מיד אחי, אבל אני אפחד גם שיבוא מצד עשיו, יבוא להילחם כנגדי, אז אני לא יודע ממה הוא בא, מצד אחי או מיד עשיו. אז זה מה שאומר כאן רש"י, הוא נערך לדורון לתפילה ולמלחמה. למה דורון תפילה ומלחמה? כי אם אתה מדבר איתי שהוא בא כדי להתחבק איתי, אם הוא בא להתחבק איתי, אני יוצא איתו למלחמה. אם הוא בא להילחם כנגדי, אז מה אני עושה? אז אני מתפלל. אז אם הוא בא להילחם כנגד הגוף שלי, אז אני עושה כמו בפורים. מה עשיתי בפורים? בפורים היה לך כנוס את כל היהודים ומתפללים, זה התפקיד של פורים. אבל אם הוא בא להתחבק איתי, אז אני עושה מה שעשו בחנוכה. מה עשו בחנוכה? יצאו למלחמה. אז זה החלוקה שישנה בין דורון תפילה ומלחמה, אלה הדברים שמסבירים רבותינו. טוב. לאחר ההקדמה הזאת של פרשת השבוע, אנחנו בעזרת השם רוצים לפתוח נושא, והנושא הזה הוא מאוד רחב, הוא קשור גם אמנם בפרשת שבוע הבא, אבל כידוע לכולם, אנחנו עדיין נמצאים תחת המטריה של רבי עקיבא, מי שזוכר בשבועות האחרונים, אנחנו נמצאים תחת המטריה של רבי עקיבא, ניכנס לעוד נושא אחד שקשור לענף הזה, אבל מה שנקרא בלייט, בקטנה נזכיר אותו, הנושא הוא קצת יותר רחב וקצת יותר עמוק, נתחיל בו בעזרת השם בשאלה ששואלים רבותינו. אומרת התורה, וירא יעקב מאוד ויצר לו. השאלה שכל המפרשים שואלים, אכן מהמדרש ועד מהראשונים ועד האחרונים, כולם שואלים אותה שאלה. איך אפשר להבין דבר כזה שיעקב אבינו מפחד? רש"י אומר, וירא יעקב הוא פחד שמא יהרג, ויצר לו שמא יהרוג את אחרים. כך אומר רש"י. השאלה שכולם שואלים, איך יכול להיות כשהקדוש ברוך הוא התברך שמו אומר ליעקב אבינו פעמיים, פעם אחת בדרכו לחרן אומר לו יעקב אבינו ואומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך כי לא אעזבך עד אשר עשיתי את אשר דיברתי לך, הבטחה של הקדוש ברוך הוא, והשיבותיך אל האדמה הזאת, אתה הולך, זה לא one way ticket, אני גם יחזיר אותך, אני לא יעזוב אותך, מבטיח לו הקדוש ברוך הוא, עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך, הבטחתי לך שהארץ את אשר השרשה שוכב עליה לך אתננה ולזרעך, אין לך מה לדאוג, תלך לחרן, תחזור לך בחזרה, אין לך פחד. הבטחה שהקדוש ברוך הוא נתן לו בהלוך.
כאשר יעקב אבינו נגלה אליו הקדוש ברוך הוא לפני שהוא חוזר, אומר את התורה, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך ואהיה עמך. אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אני אהיה איתך. הבטחה נוספת, כעבור 20 שנה שיעקב אבינו הגיע, יעקב אבינו עכשיו יכול לחזור, והחזרה של יעקב אבינו, מה החזרה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשמור אותך גם בהלוך וגם בחזור, אין לך פחד, הבטחה של הקדוש ברוך הוא. נו, נשאלת השאלה, וכל אחד שואל את עצמו, איך ייתכן אם הקדוש ברוך הוא מבטיח ליעקב אבינו, ושמרתיך בכל אשר תלך, ושיבותיך על האדמה הזאת, מה אתה מפחד? מה הפחד שנפל על יעקב אבינו? ממה הוא מפחד? חוזרים המלאכים ואומרים ליעקב אבינו, בנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך ב-400 איש עמו. אז מה קרה? אז מגיע עם 2,000 איש עמו. הקדוש ברוך אומר, אל תפחד ממנו, לא יראו אותך, אתה תהיה רואה ואינו נראה. אל תדאג, מה אתה דואג? יש חסר לקדוש ברוך הוא אופציה להציל אותך? מה החרדה שנפלה על יעקב אבינו? אז האמת היא שהמדרש שואל את השאלה הזאת, מופיע במדרש רבה פרשה עם וב, והמדרש אומר כך, רבי פנחס בשם רב ראובן אמר, שני בני אדם הבטיחן הקדוש ברוך הוא ונתיירו, הבחור שבאבות והבחור שבנביאים. הבחור שבאבות זה יעקב אבינו, שנאמר כי יעקב בחר לו יה, הוא הבחור שבאבות, והבחור שבנביאים זה משה רבנו, שנאמר לולא משה בחירו. לשניהם הבטיח הקדוש ברוך הוא ושניהם פחדו. ממה הם פחדו? יעקב אבינו כתוב, וירא יעקב מאוד ויצר לו, ואצל משה רבנו אומר הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם אל משה, אל תירא אותו. אם כתוב אל תירא אותו, סימן שמשה רבנו פחד. שואל המדרש, איך יכול להיות דבר כזה? אומר המדרש תשובה מאוד מעניינת, אבל תשובה מאוד תמוהה. למה? אומר המדרש, צדיקים לא מפחדים בגלל בריונים. הוא לא מפחד, זה לא שיעקב אבינו פחד מעשיו, בגלל שעשיו יש לו חיילים והוא פחד מהחיילים שלו. לא, זה לא ידיג את יעקב אבינו. בגלל סיבה פשוטה, כתוב בחז"ל, פרשת שבוע שעבר, שיעקב אבינו הרים את האבן ושם אותה מצבה, אומרים חז"ל שהגודל של האבן הזאת היה כגודלה של העיר טבריה. ובן פורת יוסף, העיר עם אבן כגודל של עיר טבריה, ואמר ללבן, בבקשה, זה יהיה לך מצבה. נו, ברוך השם. אז מגיע עשיו, הוא יכול לקחת אבן כמו העיר צפת, ולזרוק על כל ה-400 האלה, ולגמור אותם ברגע אחד. נו, אין בעיה, אם הוא מסוגל לגלגל את האבן כמו אדם שמעביר פקק, ועל פי הצלוחית, אז מה אתה מפחד מעשיו? ודאי שלא זה הפחד. אלא מה? אומרים חז"ל, משה רבינו גם לא פחד מאוד מלך הבשן, כתוב אל תירא אותו. למה? כתוב בתורה אל תירא, סימן שהוא פחד. לפני כמה ימים הוא הרג את סיחון מלך האמורי, האח של עוג מלך הבשן. שם לא כתוב שהוא פחד ממנו. פתאום בעוד מלך הבשן אומר הקדוש ברוך הוא אל תירא. אומר המדרש, אתה יודע ממה הוא פחד? הוא פחד מהמצוות. שניהם החזיקו בידי המצוות. אז יעקב פחד ממצוות, וגם משה רבינו פחד ממצוות. משה רבינו פחד מהמצווה שכתוב, ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. מה הפליט בא להגיד? הוא אמר לו, כי נשבע אחיו, נשבע לוט נלקח בשבי. ואברהם אבינו הלך להציל אותו, וכשהוא הציל אותו, הוא הציל את כל שולשלת בית דוד. אז למילא יש לו זכויות עצומות להצלת שולשלת בית דוד. פחד מזה משה רבינו. לסיחון מלך האמורי לא היה שום זכויות, אז לכן הוא הרג אותו בלי פחד, למרות שהוא היה מפלצת לא פחות גדולה משהו מלך הבשן. הוא לא פחד מלו, למה? כי אין בו שום מצוות. עם עשיו הרשע גם לא יש מצוות. איזה מצוות יש לו? כיבוד אב ואם. יש לו כיבוד אב ואם, יישוב ארץ ישראל, מחפש את זה יעקב אבינו, אומר אני מפחד ממנו. בן אדם מחזיק בידו מצווה של כיבוד אב ואם, וחז"ל אומרים שאין כמו עשיו בכיבוד אב ואם, ולכן הוא פחד ממנו. רבותיי, מה? כן, דיברנו על אוג, לפני דקה דיברנו על אוג רבים. בגלל הגובה שלו. אז דיברנו שהוא לא פחד מהגובה שלו, בגלל שסיחון היה גבוה כמוהו, והוא לא פחד מסיחון, הוא פחד מהמצוות שלו. השאלה שכל אחד שואל על דברי המדרש, כמובן, המדרש קודש קודשים. הקדוש ברוך הוא לא ידע מזה שיש לעשיו, יש זכות של כיבוד אב ואם. הקדוש ברוך הוא לא ידע שיש לעשיו זכות של מה? שיש לו זכות של יישוב ארץ ישראל? הוא ידע, נכון? אם הוא ידע, אז מה אתה פחד? אז מה אתה פחד אם הוא ידע? הקדוש ברוך הוא אומר לו, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך ויהיה עמך. אז הקדוש ברוך הוא מבטיח לו בכל מצב שהוא יהיה איתו ביחד. אם הוא מבטיח לו בכל מצב שהוא יהיה איתו ביחד, אז מה אתה פחד? אם אתה אומר, הוא פחד, בגלל מה? אם הקדוש ברוך הוא לא היה אומר לו, אז הוא אומר, תשמע, אני מפחד כי יש לו זכויות. אבל הקדוש ברוך הוא יודע שיש לך זכויות, ואם קדוש הוא יודע שיש לך זכויות, מה הוא אומר לך? שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך ויהיה עמך. אני יודע שעשיו מגיע
ויש לו זכויות של כיבוד אביהם, ואם קודש יש זכויות של כיבוד אביהם, אני אומר לך תחדור ואל תפחד. אני אומר, אז מה אתה תפחד? הקדוש ברוך הוא מחפד. הוא יודע שיש לו זכויות, הוא אומר אל תפחד. לכן הדבר הזה פלא מופלא, ואנחנו רוצים להסביר את הדברים. בא רבינו בחיי, מרבותינו הראשונים, אותו דבר תמצאו בדעת זקנים מבעלי התוספות, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבאו. אומרים שני הראשונים הללו, שהפחד לא היה על יעקב אבינו. למה? כי יעקב אבינו מובטח. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שמרתיך בכל אשר תלך. ההבטחה הייתה ליעקב אבינו. יעקב אבינו לא פחד שהוא ייפגע. למה? כי הוא קיבל הבטחה מהקדוש ברוך הוא. מה היה הפחד שלו? הפחד שלו היה על האישה והילדים, פן יבוא והיכני, הם הלבנים, על זה לא קיבלתי הבטחה. אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לו, ושמרתיכם, נתן לו הבטחה כללית על כל המשפחה, אז יעקב אבינו היה רגוע לחלוטין, אבל הוא לא קיבל הבטחה על כל המשפחה. על מה הוא קיבל הבטחה? ושמרתיך באופן פרטי, אתה קיבלת הבטחה. היות וההבטחה הייתה פרטי, לא, נכנס יעקב אבינו ללחץ, פן יבוא והיכני, הם הלבנים, מה יהיה המכה? לא אני אקבל מכה, אני מסודר, אני לא אקבל מכה, מה אני לא אקבל מכה? הבטיח לקדוש ברוך הוא, ושמרתיך בכל אשר תלך, ואשיבותיך לאדמה הזאת. מה? אני לבד, אמר ואשיבותיך, הוא לא אמר לי ואשיבותיכם, הוא לא נתן לי, הוא אמר לי, אתה לבד מקבל הגנה, על המשפחה שלי הוא לא נתן הגנה. אם הוא לא נתן משפחה על הגנה, נכנס יעקב אבינו לפחד, הוא אמר, מי יודע, מה יהיה עם אשתי והילדים? מה? אומר רבינו בחיי, כי הוא כבר הובטח, אבל נתיירא על בניו ועל אנשי ביתו. וזהו שכתוב, ויחס את הילדים ואמר, פן יבוא ויקני, הם על בנים. לא אמר פן יבוא ויקני, אלא פה ויבוא ויקני, הם על בנים. שהדגש שלו היה על הם על הבנים. אותו דבר מופיע בדעת זקנים מבעלי התוספות, ממש כמעט מילה במילה. רק הוא מביא שאת השאלה הזאת שאלה מטורנית האחת שאלה את אחד מתלמידי החכמים. כך מופיע בדעת זקנים. איך ירא יעקב אחר השליחו הקדוש ברוך הוא? ענה לתלמיד חכם אחד תשובה בצידה. שאמר יעקב, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. כלומר, מי שהבטיחני הקדוש ברוך הוא לא הייתי, אלא אני בעצמי. על זה קיבלתי הבטחה, הייתי לבד. ואתה הייתי לשתי מחנות. ואף אם אינני ירא ממה שהבטיחני הקדוש ברוך הוא, מה שהוא הבטיח לי, אמנם ירא אנוכי, פן יבוא ויקני, הם על בנים. כי על האם והבנים לא הבטיחני. אותו דבר דסקי ניבל התוספות, אותו דבר רבנו בחיי, אומר, על זה לא הייתה הבטחה. מביא הראם, רבי יהו מזרחי, שעל פי זה הוא רוצה, שמע הסבר אחר בדברי רשי. רשי כותב, וירא יעקב מאוד, שמה? יהרג. ויצר לו, שמה? יהרוגו את אחרים. כך כתוב ברשי. אומר רבי יהו מזרחי, אם ככה יש פשט במשהו אחר, ויצר זה משהו אחר. מה זה ויצר? אומר, ויצר שמה יהרוגו את אחרים. כולם אומרים שיעקב פחד שמה הוא יהרוג את אחרים. אומר, על פי מה שכתוב כאן, שעיקר פחדו של יעקב אינו היה שמה, שיהרגו את הילדים שלו. אז אומר, פן יהרוג הוא את אחרים. מי? עשיו יהרוג את אחרים. כי על עצמו הוא לא פחד. למה על עצמו לא פחד? כי על עצמו יש לו הבטחה. אם יש לו הבטחה, אין לו מה לדאוג. אז אומר, ויצר לו שמה יהרוג מי? עשיו יהרוג את אחרים. זה הייתה התליעה עליו. אלה הדברים שמביא הספר, הראם בשם מפרשים. טוב. דבר נוסף כותב רבי אליהו מזרחי, תירוץ נוסף, שהוא פחד שמה הוא יהרוג את עשיו ואז יצחק אבינו יקלל אותו. אמר לו, מה רקת את הבן הכי אהוב שלו, כי צייד בפיו. אז הוא פחד מאוד, זה מה שכתוב, וירא יעקב פן יהרג, פן יהרוג את אחרים. הוא אמר, אני יהרוג את עשיו, אבא כל כך אוהב אותו, לכן הוא פחד. טוב, תשובה נוספת מופיעה בדעת זקנים מבעלי התוספות, וגם הכלי יקר מביא את זה בשם תולדות יצחק, שהוא פחד שעצם זה שעשיו בא להרוג אותו, זה סימן שיצחק אבינו כבר לא בחיים. למה? כי הרי עשיו אמר, יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. אז מה הוא פחד? אם עשיו מגיע להרוג אותי, סימן שמה? סימן שיצחק כבר לא בין החיים. אומר הדעת זקנים, אומר סליחה, תולדות יצחק, ואותו דבר מופיע בדעת זקנים, לכן הוא אמר, אלוקי אבי אברהם ואלוקי אבי יצחק. מה פתאום אומר כאן אלוקי אבי יצחק? הרי לא קוראים שם של אלוקים על אדם בחייו. ומה אתה אומר אלוקי אבי יצחק? אמר יעקב אבינו, אם עשיו בא להרוג אותי, סימן שמה? סימן שיצחק כבר נפטר לבית עולמו, כי הוא אמר, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. אז מילא, זה משהו פחד, אם זה משהו פחד, לכן הוא קרא אלוקי אבי יצחק, ככה אומר הכלי יקר, באותו דבר בדעת זקנים בעלי התוספות. שאלה נוספת ששואלים המפרשים, אם רש"י מביא לנו בשם חז"ל, וישלח יעקב מלאכים, זה מלאכים ממש, נשאלת השאלה, מה אתה מפחד? מלאך אחד כתוב בספר ישעיהו, היכה את כל מחנה אשור. כמה היו במחנה אשור?
185,000, כך אומרת הגמרא, ובגמרא כתוב שיש דעה אחרת, אומרת הגמרא, אמר רבי אבהו, הם היו ראשי גייסות, המפקדים היו 185,000. במלאך אחד, גבריאל, הרג את כולם בלילה אחד. אז אם מלאך יכול להתגבר על 185,000, ועל פי המדרש זה מופיע 185 ראשי גייסות, אתה מדבר איתי על מיליוני חיילים, אם זה מסוגל להתגבר על זה, אז מה אתה פחד מחייל אחד, יבוא מלאך אחד מול 400, מה אתה פחד? אומר החזקוני, אתה יודע ממה הוא פחד? אומר החזקוני, כשם שהמלאכים מלכו, גם עשיו בא עם מלאכים. איזה מלאכים הוא בא? מהחבר'ה שלו, מהגונדה דילי, הביא אתו את הסמך מהם, הביא אתו כל אלה. אז עם אלה זה היה קרבות של מי? מלאכים במלאכים, אז הוא כבר נכנס ללחץ. הוא אומר, אם רק הוא היה בא עם מלאכים, אז הוא רגיע, יש הכל בסדר. חוזרים המלאכים משם, אומרים לו, הוא גם הביא איתו חבר'ה, הכל בסדר, יש, הולך להיות פה שמח. אז הוא נכנס ללחץ, הוא אומר, מלאכים הוא מלאכים, זה כבר לא דבר פשוט, כך כותב החזקול. טוב, ישנה גמרא, והגמרא מופיעה במסכת ברכות דף ד', שואלת הגמרא, ממה פחד יעקב אבינו? אומרת הגמרא, שמה יגרום החטא, הוא פחד מחטא, מאיזה חטא הוא פחד? מה? אז זה לא חטא. כתוב שמה יגרום החטא. איזה חטא היה לו? או, הדבר ראשון כתוב כאן, שהוא פחד שמה יגרום החטא. גמרא מסכת ברכות דף ד'. שואל הכלי יקר, איזה חטא? איזה חטא? למה אני שואל איזה חטא? כי אם תגיד לי שהחטא שהיה בידו, שהוא לקח שתי אחיות, היה נשוי לשתי אחיות, אף על פי שהוא היה נשוי לשתי אחיות, אומר לו הקדוש ברוך הוא, 8 ימים לפני המפגש עם עשיו, מה אומר הקדוש ברוך הוא? תשוב אל ארץ אבותיך, ולכן יהיה עמך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני אהיה איתך, למרות שהוא ידע שהוא לוקח שתי אחיות. נו, אז מה הפחד? אתה לא יכול לדעת מה הפחד. מה, שתי אחיות? הקדוש ברוך הוא ידע שהוא לקח שתי אחיות, ואף על פי כן אמר לו לחזור. אז איזה עבירה יש כאן? מה? מעשר? רק בארץ ישראל הוא הבטיח, כל אשר תיתן יעשה נותנו לך, זה רק בארץ ישראל. הוא עדיין לא היה בארץ ישראל. מה, מה? כן, אז זה עדיין לא בארץ ישראל. כשהוא ייכנס לארץ ישראל, שם הוא צריך לתת מעשר. הכל, הכל. הוא אמר לו, אני אחזור בחזרה, וכל אשר תיתן יעשה נותנו לך. הוא עדיין לא חזר, אתה מדבר איתי שהוא עדיין הולך בדרכו לארץ ישראל. מה? אז אמרנו לפני רגע, הוא לא חייב לקיים את הנדר. מה הוא הבטיח לקדוש ברוך הוא? כשאני אחזור לארץ ישראל, אני אעשה הפרשות. עדיין הוא לא הפריש, עדיין לא נכנס לארץ ישראל. אתה מדבר איתי עדיין שהוא בדרך לארץ ישראל. אז איזה חטא, מה הוא פחד? מה, מה? הוא הלך יחידי בלילה? אתה מדבר כאן עכשיו שהוא הולך עם המלאכים. יחידי בלילה, אתה מדבר איתי על מעבר יבוק. אני לא מדבר על מעבר יבוק. אנחנו כרגע מדברים שהוא הולך לקראת עשיו, ויירא יעקב מאוד ויצר לו. כאן זה לא היה בלילה. וחוץ מזה שהוא לא היה לבד, היה עם אשתו והילדים. במעבר יבוק הוא העביר אותם, וחזר בחזרה, הוא היה היחידי בלילה. כאן הוא לא היחידי בלילה. הוא היה עם קבוצה, היה לו גרופה. הוא היה הוא, נשותיו, ו-12 ילדים בפורת יוסף. שמה? אז אמרנו, המעבר יבוק זה עדיין לא היה, המעבר יבוק שם הוא הלך בלילה. אבל כשהתורה כותבת, ויירא יעקב מאוד ויצר לו, סימן שהוא מפחד מאיזה חטא שיש בידו. השאלה, איזה חטא יש כאן? טוב, בא כלי יקר. מה, מה? הוא התעכב 7 שנים, אז מה, הוא עשה פרנסה. טוב, יש מי שאומר מה שאתה אומר. אני לא שולל את זה, יש מי שאומר שאתה אומר. אבא שלו אמר לו ללכת ולחזור, וכתוב בחלק מהמפרשים שאחרי 14 שנה, כבר אבא שלו שלח לו לחזור בחזרה, שלחו את המינקת שלו להחזיר אותו בחזרה, והוא לא חזר. הוא נשאר שם עוד 6 שנים כדי לעשות פרנסה. ביות הוא נשאר עוד 6 שנים לעשות פרנסה, אז זה הייתה תציעה לו. כך הייתי גם מפרשים. אני רוצה להביא לכם מה שאומר הכלי יקר. אומר הכלי יקר, ישנה גמרא במסכת סוטה, דף מ"א עמוד ב'. אתה רואה, זה סימן שזה שיעור טוב, שרים כבר תוך כדי השיעור. טוב. כל המחניף לחברו, אומרת הגמרא, סוטה דף מ"א עמוד ב', כל המחניף לחברו, לבסוף נופל בידו. גרסה אחרת, כל המחניף לרשע, לסוף נופל בידו. ואם לא בידו, ביד בנו. ואם לא ביד בנו, ביד בנו. כך אומרת הגמרא. אומר הכלי יקר, מזה פחד יעקב אבינו. למה?
אם הקדוש ברוך אומר לך לחזור הביתה, אין לך מה לדאוג, והשיבותיך על האדמה הזאת, כי לא עזבך, מה פתאום אתה שולח דורונות לעשיו? בשביל מה אתה שולח דורונות לעשיו? תסביר לי. אמרת כרגע, בגלל שלא הרוג את שר המשפחה שלו, אבל הוא הבטיח לו שיציל אותה. כן, אבל מה אתה שולח לו דורונות? מה אתה שולח לו דורונות? הבנתי אותך, הקדוש ברוך הוא אומר לך תחזור, הוא אמר לך תשלח דורונות? אמר לך תחזור, אל תשלח דורונות. אומר הכלי יקר, אני מקריא לך, עשיו לדרכו היה הולך, ועשיו עשה קודש חול וקרא לעשיו אדוני? כה תאמרו לאדוני לעשיו? מה אתה מתרפס לפניו? מה אתה שולח לו דורונות? אומרים חז"ל, כל המחניף לרשע נופל בידו. כך אלה הדברים שכותב הכלי יקר. וכאן הבן שואל שאלה מאוד פשוטה על הכלי יקר. רבותיי, אז הוא עבר עבירה. הוא עבר עבירה. תשובה לא עוזרת? תשובה עוזרת? עוזרת. אז שיחזור בתשובה. ויראה יעקב מאוד, פחד שמה יגרום החטא. יש חטא? תעשה תשובה. כמה זמן לוקח לעשות תשובה? אה? איזה חטא? איזה חטא? שהוא יתרפס בפני עשיו. כמה זמן לוקח לעשות תשובה? נכון, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, אתה חוזר בשלום, הוא התרפס בפנם, ריבונו של עולם, טעיתי, אני מבקש סליחה, מבטיח לך יותר, אני לא אתרפס בפני רשע, ריבונו של עולם, אני הסלחתי, חטאתי, אביתי, פשעתי, אנא, כפר נא לחטאים ולעוונות ולפשעים שעשיתי, נכשלתי באמת, אני לא בסדר, נכשלתי בעניין הזה. בסדר גמור, יש תשובה? יופי. אם יש תשובה, מה הבעיה שעשה תשובה? שעשה תשובה. חוץ מזה אני רוצה לשאול, הקדוש ברוך הוא מכניס מכות על המקום? על המקום? הוא התרפס בפניו, התרפס. קדוש ברוך הוא לא יחכה לחכות עם זה שלושה חודשים? על המקום? למה יעקב לא? אז יעקב הוא שונה מאחרים. טוב, רבותיי, אני רוצה להיכנס לנושא, ומהנושא הזה בעזרת השם יהיה לנו כאן תועלת עצומה. אני מסכים איתך. אם הוא עשה חטא, אז התשובה לא נמצאת בפנים, נכון? כל מה שהוא הבטיח לו זה רק אם הוא לא יעשה חטא. אם הוא יעשה חטא, ההבטחה לא קיימת. בסדר גמור. תשובה מועילה? כבר לא נפתח להבטחה. אז אני רוצה לשאול על זה שאלה, ובעזרת השם אתה תראה מהלך אחר לגמרי. רבותיי? מה? נו? ברגע שחסן יצא. כן. עשה ומימא שלו, כן. למה היא לא הלכה להגיד לבעלה? הוא עושה גדר את זה. היא לא הלכה בתורה של... נו, אז מה עכשיו? הגעת עכשיו לעניין הזה עכשיו. אני חושב את זה. אתה באמת צודק, היא הייתה צריכה להגיד לבעלה, ואז מה היה עושה? היה, לא היה מכבד אותו. מה עושה לו? לא היה מכבד אותו. לא היה מכבד אותו, טוב. שאלה קשה שאלת בני, אין לי תשובה. טוב רבותיי, אני רוצה להביא בפניכם מרגלית יפהפייה, פשוט משהו מדהים שמצאתי בספרו של בן חונון וסרמן, השם יקום דמו, בספרו קובץ הערות על מסכת יבמות. בסוף קובץ הערות על מסכת יבמות יש כמה מהלכים של רבי חונון וסרמן בענייני אגדה. אגדה, כמדומני, מאמר ה'. אני רוצה לפתוח את הרעיון שלו בדברים שהוא אומר, אבל חס וחלילה שלא תצא לי תקלה תחת פי, אני מאוד מאוד נזהר במה שאני אומר. אני רוצה להקדים הקדמה על הדברים שלו. ישנו רמב״ם שנמצא בספר שנקרא שמונה פרקים לרמב״ם. שמונה פרקים לרמב״ם נמצא לפני פרקי אבות, מי שיש לו פרקי אבות, בתוך השס, לפני זה יש שמונה פרקים לרמב״ם. בשמונה פרקים לרמב״ם בפרק ז' מדבר הרמב״ם על ענייני נבואה. נבואה. אומר הרמב״ם איך מקבלים נבואה ולמה משה רבנו יש לו אספקלריה מהירה ולמה שאר הנביאים זה לא אספקלריה מהירה ולמה זה לזה זה ככה אחור ולזה זה לא אחור. בקיצור מדבר על הרמב״ם בהרחבה גדולה מאוד. בתוך כדי הדברים של הרמב״ם, הרמב״ם מדבר איך מגיעים לנבואה. כולנו יודעים שנביא צריך להיות עשיר וחכם וגיבור, והרמב״ם מדבר מה המשמעות של הדברים האלה. במשנה בגמרא במסכת עבודה זרה,
התורה מביאה די זהירות וזהירות לזהירות וזהירות לנקיות ונקיות לטהרה וטהרה לפרישות. יש שלבים בעבודת השם. טוב, כותב הרמב״ם, אני מקריא את לשונו כדי שלא יקשל, ואין מתנאי הנביא שיהיה אצלו כל המעלות והמידות עד שלא יפחיתוהו פחיתויות. אומר הרמב״ם, שלא תחשוב שהנביאים ניקו את המעלות שלהם ולא תמצא בהם שום דבר, מה שנקרא נתי נקי זך כבדולח. לא. מצאנו, אומר אצל הנביאים, נקודות מסוימות שמוכיחות שהיה להם איזה שם 0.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 
לך שיש פחיתויות אצלהם, יש פחיתויות. הרמב״ם מביא דוגמה, אני אקח את הדוגמה שלו, אחת הדוגמאות שלו, כותב הרמב״ם. תמצא באליהו הנביא, אומר הרמב״ם סנהדרין קוף י"ג, מידת הרגזנות. אליהו הנביא היה רגזן, הוא היה כהן, הוא היה רגזן. נו, איפה אתה שלם? על משה רבנו נאמר, ואיש משה ענב מכל אשר בני אדמה, מצאת אצלו שהיה רגזן. בין הדברים שלו אומר הרמב״ם, אני רוצה להביא לך שני נביאים, שני נביאים, אחד אבא ואחד נביא, שמצאנו אצלהם 0.0.0 חיסרון בביטחון. איפה מצאת? יעקב אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אל תירא, כי יהיה עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, כי לא עזובך עד אשר עשית אשר דיברתי לך, ושיבותיך על האדמה הזאת. ומידי התורה שיעקב אבינו פחד. אני רוצה לשאול כל אחד מהיושבים כאן, אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לך אני איתך, היית מפחד? היית מפחד? אתה לא צריך להגיע עד הקדוש ברוך הוא. אם רבי חיים קניבסקי אומר לך, אני איתך, אתה לא רגוע? אתה רגוע? נו, אז מה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני אהיה איתך. איך אפשר להבין דבר כזה שיעקב אבינו פחד? כך אומר הרמב״ם. אתה רוצה עוד ראיה? אומר הרמב״ם, בוא נקרא ספר שמואל, שמואל א' פרק ט' ז'. הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, מאסתי בשאול המלך, אני לא רוצה להיות המלך, בבקשה, קח שמן ותלך לבית של ישי. תלך הבית של ישי, אני כבר אגיד לך את מי למשוך שם למלך. מה אומר לו שמואל? אני פוחד. אני פוחד. מה אתה פוחד? ושמע שאול והרגני. שאול ישמע מזה, יהרוג אותי. שואל הרמב״ם, אני לא מבין. אם הקדוש ברוך הוא אומר, לך תמשוך אותו, לך תמשוך אותו. מה אתה פחד? הקדוש ברוך הוא אומר, לך תמשוך אותו. אומר, מה אני פחד? זה הגמרא אומר. הרמב״ם שואל שאלה, אם הקדוש ברוך הוא מבטיח לך, מה אתה מפחד? מה אתה מפחד שתמות? תמות. זה לא ביג דיל. מתים רק פעם אחת. תמות. עוד מה קרה? אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, רבותיי, לא מבין, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הולך להרוג את זמרי. כן? אומרת הגמרא, אילו נהפך זמרי, מה היה קורה? היה הורג אותו, הוא היה חייב עליו. לא, למה? בא להורגך, השכם להורגו. ופנחס לא עושה חשבונות. זה הדין, קנאים פוגעים בו, אני מקנא, אני הולך להרוג. אה, ירגו אותך? אז ירגו אותי. אז מה קרה? לא מתים יותר מפעם אחת. אבל זה המצווה, קנאים פוגעים בו. הקדוש ברוך אומר, חלך. לך, הוא אומר, חלך. אני מפחד. מה? ירוג אותך, נו, אז מה קרה? אז ירוג אותך, נו, אז מה קרה? יהיה לוויה מחר, יהיה בעיתון, יהיה 30 יום, יהיה מצבה, ונגמר הסיפור. הוא אמר לך לעשות את זה, זה לא אתה מיוזמתך. הקדוש ברוך הוא בעד, מה אתה מפחד? תמות, תמות, הוא אמר לך לעשות את זה, מה אתה מפחד? טוב, זה שתי שאלות של הרמב״ם. רבותיי, אני רוצה ברשותכם להתעכב שתי דקות אם אפשר. למה הקדוש ברוך הוא אמר לו, קח רגלת בקר? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אתה מפחד? ויאמר השם, עגלת בקר תיקח בידיך, ואמרת לזבוח להשם באתי, קח איתך בבקשה עגלת בקר, תלך, יפגוש לך שאול, שאל אותך, מה זה? תגיד, אני הולך להקריב קורבן. למה אמר לקחת עגלת בקר? שיגיד לו, הלכתי לבנק. למה זה יקר את עגלת בקר? מה מונח בזה עגלת בקר? אומרים המפרשים שם בנובי,
כי כל מה ששאול, למה הקדוש ברוך הוא מאס בשאול במלך? למה הוא מאס בו? כיוון שהוא לא הרג את המלך. אומרת הגמרא מסכת יומא דף כ"ב עמוד ב', למה הוא לא הרג את המלך? אומרת הגמרא, הוא עשה קל וחומר, ומים בשביל נפש אחת אמרה תורה, הביאו עגלה ערופה, כאן אני הורג נפשות הרבה, אני ארוג את כל המלך. ואם אדם אחד חטא, בהמה מה חטא, למה הקדוש ברוך הוא אמר להרוג את כל הבהמות? ואם גדולים חטאו, קטנים מה חטאו? יצא בת קול ואמרה לו, אל תהי צדיק הרבה. הקדוש ברוך הוא אמר לך לעשות, תעשה מה שאומרים לך. אומרים המפרשים, לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח עגלת בקר. למה? כי כל מה שהוא לא הרג את המלק, למה? כי הוא נזכר בעניין של עגלה ערופה. אם אתה תלך עם עגלה, אומר, עגלה ערופה, ככה נזהרים בעגלה ערופה, ודאי שאסור להרוג. עד הרבה, זה יהיה לך הגנה, דבר נפלא ביותר. רבותיי, בא הבעל שם טוב, ואותו דבר רב דוד ואלי, שני מלאכים בסגנון אחר לגמרי, ושואלים שניהם שאלה, ומה יהיה בחזור? מה יהיה בחזור? הוא שחט את העגלת בקר, הוא פוגש את שאול בחזור, ואומר, איפה היית? הוא צריך לקחת לו שני עגלות בקר. אחד, יגיד לו, אחד ברח לי העז מהעדר. מה הוא עושה בחזור, הם שואלים. כל התשובה היא בהלוך, מה אתה עונה בחזור? אומר רב דוד ואלי, אומר הבעל שם טוב, שני הם אומרים את אותו תשובה. בחזור שאול כבר לא מלך. מי מלך? דוד המלך. באותו רגע שהוא מלך, שאול כבר רואה קפלוש. למה? כל מה שבהלוך הוא ידע שאתה הולך להרוג אותו, למה? כי הרמב״ם כותב שמלך ליבו לב כל ישראל, אז הוא יודע כל מה שנעשה בעם ישראל. אבל בחזור כבר תמשך את דוד המלך המלך. אז כבר הוא שלום מלך, הוא כבר לא יודע מכלום. עד כאן דברי המפרשים. בא כאן הרמב״ם ואומר, רבותיי, איך ייתכן דבר כזה ששמואל מפחד, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך והוא מפחד. רבותיי, אני לא אכנס לשאלה הזאת, כי גם רבינו בחיי בחובת הלבבות מדבר על זה, ורבינו בחיי בחובת הלבבות אומר שזאת לא שאלה, הקדוש ברוך הוא, אין בזה שום פחיתות, עד הרבה לא כתוב כאן שהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, אם אני אומר לך ללכת, מה אתה שואל שאלות? הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח עגלת בקר, סימן שהשאלה שלו הייתה שאלה, מחובת הלבבות הולך עם זה, זה לא נוגד את מידת הביטחון, אבל בכל אופן הרמב״ם כך שואל. טוב, עד כאן הדברים שאומר הרמב״ם. יש על מה? אביגיל אמרה לדוד שאין לו את התוקף של מלך. שמה? שאין לו את התוקף של מלך. למה? כן, בסדר, אבל עצם זה שהקדוש ברוך הוא משך אותו למלך, הוא כבר שאול לא מלך. הוא כבר הוציא את השלטר של שאול, הוא כבר לא מלך. אם הוא לא מלך, אז כבר לא יהיה לו את הסייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא כבר נטל את הסייעתא דשמיא משאול. על הרמב״ם, על השמונה פרוקים לרמב״ם, יש מפרש שנקרא חסד לאברהם. חסד אברהם, לא חסד לאברהם, חסד אברהם. אומר החסד לאברהם, אני לא מבין מה הרמב״ם רוצה. מה הרמב״ם רוצה? למה יעקב אינו פחד? בעירה יעקב? הגמרא שואלת את זה. ומה עונה הגמרא? למה הוא פחד? אומרת, מה, אתה יודע למה הוא פחד? הוא פחד שמה יגרום החטא. אז הגמרא שאלה, והגמרא נתה תירוץ. הגמרא בפסחים שואלת, מה פתאום שמואל פחד? מה התשובה שהגמרא עונה? כתוב בחז"ל, אומר רבי אליעזר, שלוחי מצווה אינם נזוקים לא בהליכתם ולא בחזירתם, אז מה הוא פוחד? קדוש ברוך הוא שולח אותך, מה אתה מפחד? אומרת הגמרא, במקום דשכיחי הזיקה, זה לא עוזר, וכאן שכיחי הזיקה. אומר החסד לאברהם, אז מה הרמב״ם רוצה? מה הרמב״ם שואל שאלה? אומר הרמב״ם, איך ייתכן שיעקב פחד? איך ייתכן ששמואל פחד? הגמרא שאלה את זה, והגמרא אומרת, אין בזה שום מינוס. כי יעקב פחד מן החטא, אז בגלל זה הוא פחד. ושמואל פחד, מקום דשכיחי הזיקה. אז אומר, הגמרא כבר שאלה, איפה הרמב״ם מוצא כאן פחיתות? כך שואל החסד אברהם. בא רב אלחונן וסרמן, השם יקום דמו, כאן הוא נכנס. שואל רב אלחונן וסרמן, הרמב״ם לא ידע את הגמרא. שהחסד אברהם אומר שהגמרא שואלת את השאלה והגמרא עונה תירוץ שיעקב אינו פחד מן החד ושמואל פחד ממקום דשכיחי הזיקה, הרמב״ם לא הכיר את הגמרא, הכיר את הגמרא, והרמב״ם אומר, תשמע, יש כאן נגיעה מה שאפס נקודה אפס נקודה חיסרון במידת הביטחון. מה היה קשה לרמב״ם? הרמב״ם לא יודע שיעקב אינו פחד מן החד, הרמב״ם לא יודע ששמואל פחד ממקום דשכיחי הזיקה, ועם כל זה אומר את זה הרמב״ם. מה קרה כאן? אומר רב אלחונן וסרמן, אני רוצה לומר לך יסוד, ואנחנו נאמר את היסוד בשפה שלנו. רבותיי, ברוך השם, יושבים פה מאות אנשים, כולם בעלי ביטחון, נכון? ברוך השם, כולם בעלי ביטחון פה? עד המעשה. אה? עד המעשה.
עד המעשה. אתה מותר או חשם? אתה פחות או יותר בעל ביטחון, לא? יש לי ראיה שאתה בעל ביטחון, מאיפה אני יודע? יצאת היום מהבית לשיעור. מה, אמרת לאשתך שלום, ערב טוב? לפני שיצאת, מה אמרת לה, מתי אתה חוזר? בעשר וחצי, מאיפה אתה יודע שאתה חוזר? אתה בעל ביטחון, לא? ברוך השם. שליחי מצווה לא מזכים, לא בא לך. כן, לא בא לך תם ולא בחצה, אבל שכיחי הזיקה. רבותיי, יצאת לעבודה בבוקר, אמרת לאשתך, שרה שלום, אני הולך לעבודה, אני חוזר בעזרת השם בשבע. מי אמר לך שאתה חוזר? חסר אנשים שלא חזרו, נסעו אתמול בכביש 4, לא חזרו? היו אנשים. נו, אז מה? ואתה לא שלוחי מצווה, הלכת לעבודה. זאת אומרת, אל תדאגי, בשם אני בעזרת השם בבית, תכין ארוחת ערב, מה פתאום אתה חוזר? בעזרת השם, קדוש ברוך הוא יעזור, יש ביטחון. אתה עושה עסק, אתה קונה משהו. אתה קונה עסק, אתה עושה עסקה, אתה שם שם חצי מיליון שקל. למה אתה קונה את זה? למה אתה קונה? יכול להיות שזה בנקרות, למה אתה קונה? בעזרת השם, בעזרת השם. אתה בא בבוקר לחנות, פותח ב9, למה אתה פותח חנות ב9? למה אתה פותח? למה? בעזרת השם יבואו קונים. חסר חנויות שאין קונים? יש קונים. אמר, ביטחון. אומר רבי חנן וסרמן, לכל אדם יש ביטחון. כל אדם. לא מדבר אחד בוטח במכבי תל אביב. אני מדבר על בני אדם שבוטחים בקדוש ברוך הוא. ביטחון אומר, אחד זה 10%, אחד 20%, אחד 50%. אחד ביטחון מקסימלי. בגלל זה ביטחון המקסימום של הביטחון. כולם בוטחים ברוך השם. אחד יוצא לעבודה, אומר, הוא חוזר, אחד עולה המטוס. בעזרת השם אומר, אני נוחת. מי אמר לך שאתה נוחת? חסר מטוסים שלא יעשו, לא חזרו. יש מטוסים שעד היום מחפשים אותם, אפילו צוללות שמעתי מחפשים. אונולולו, לא מוצאים אותם בארגנטינה שם. לא מוצאים, נו, אז מה קרה? אז הוא הבטיח שיחזור, אז חסר מטוסים שנופלים? לא, למה אתה מבטיח? בעזרת השם, אני אחר כל... רבי אלחונון, סיפור יש על רבי אלופיאן. רבי אלופיאן היה ברכסים בכפר חסידי. בא אליו בחור, בחור בן 22, לא הלך לו בשידוכים. הוא בא לרב, אומר, הרב, אני רוצה בערב ללמוד סופרות. סופרות. הוא רוצה להיות סופר. הוא אומר לו, רבי, למה צריך להיות סופר? הוא אומר, בעזרת השם נתחתן. שיהיה לי איזו הכנסה צדדית. אני הולך ללמוד בכולל, אבל ככה בערב. אני אבוא 8, אכתוב, לא עוזר. מגילת אסתר, אין בעיה של כסדרון, לא כסדרון. מגילה 600-700 דולר, הקלף עולה 100 דולר, קנה 600 דולר לחודש. יגמור מגילה בחודש, הכנסה יפה, 600 שקל דולר בחודש. הכנסה יפה, כמה זה עם הדולר? 3 שקל, 2,000 שקל בחודש. הכנסה יפה, מעבר לכל. טוב, אומר לו רבי אלופיאן, תגיד, בשביל מה אתה צריך את זה? אומר, בעזרת השם אני אתחתן, אמרתי לרב. אומר לו רבי אלופיאן, תשמע, אני מכיר הרבה אנשים לא התחתנו. לא התחתנו. ומה, הרב מקלל אותי? חס וחלילה, אני רק רוצה להתקן אותך, שיש אנשים שלא התחתנו. אומר הרב, הרב יגיד שאני אתחתן. בעזרת השם אתה תתחתן. אומר, נכון? בעזרת השם אני אתחתן, נכון. אומר לו רבי אלופיאן, תשמע, הכרתי הרבה אנשים שהתחתנו ברוך השם, והאישה שלהם עבדה. האישה הייתה מורה, והביאה הביתה 5,000 שקל בחודש. מ-5,000 שקל בחודש אתה יכול לשבת ללמוד גם סדר שלישי, בלי לכתוב מגילות. אז אשתך תעבוד, אתה לא צריך. אומר לו הבחור, נכון. שנה כשיהיה לי בעזרת השם בכולל, אני לא צריך. אבל שנה אחרי החתונה, כבר יהיה ילד. יש ילד, יש הוצאות. אומר לה בן לופיאן, הכרתי הרבה זוגות שהתחתנו, אין להם ילדים. אומר, הרב בעזרת השם יהיה לי ילדים. זה אומר לה בן, אני אברך אותך, בעזרת השם יהיה לך ילדים. אבל יכול להיות שיהיה לך רק אחד. אחד. הכרתי הרבה אנשים שיש להם, אבל רק ילד אחד. הכרתי. ילד אחד אתה יכול להסתדר במשכרה של מורה. מורה מביאה 5,000 שקל, אתה בכל 2,000 שקל, 7,000 שקל, בסדר גמור, תגמרו את החודש, זה אתה לא צריך לכתוב. ובואו שואל, למה שיהיה ילד אחד? שיהיה בעזרת השם 10 ילדים. מי אמר לך? בעזרת השם יהיה 10 ילדים. אומר לו רבי אלופיאן, אתה יודע, אתה אדם מאוד משונה. אומר לו, למה? בעזרת השם תתחתן. בעזרת השם יהיה לך ילדים. בעזרת השם לא אחד. בעזרת השם 10, הכל בעזרת השם, רק פרנסה אין בעזרת השם? הכל יש לך בעזרת השם, בעזרת השם תתחתן, בעזרת השם אין לך ילדים, בעזרת השם 10 ילדים, הכל בעזרת השם. מה הבעיה? פרנסה? אז עכשיו אתה כבר מכין את בעזרת השם? אותו קדוש ברוך הוא גם נותן את הפרנסה, מה אתה מודע כבר מעכשיו על זה? מה הדאגה שלך? רבותיי, לכל בן אדם יש מידת ביטחון. אומר רבי אלופיאן, אומר רבי חנן וסרמן, אומר דוד המלך, אומר, טוב לחסות בשם, מפתוח בן דוד.
אומר על זה הגוי מבינה בביורו ממשלי. מה זה טוב לחסות בשם? יודעים מה זה לחסות? מה זה מחסה? אומר הגוי מבינה, אדם נמצא תחת קורת, נמצא בתחנה, נמצא בתחנה, יש לו מחסה מעל הראש שלו. נכון? יורד גשם, הוא תפס מחסה בתחנה. אומר, זה לא ביטחון, זה מחסה. ביטחון, אומר הגוי מבינה, שהקדוש ברוך הוא בא ומבטיח לך, ושמרתיך בכל אשר תלך. אומר הגוי, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לך לך, מארצך, מולדתך, בית אביך על הארץ ובהמה, ואשך לגוי גדול, ואברכך ואגדה שמך, אברהם אבינו בוטח, כי נאמר לו מפי הקדוש ברוך הוא, ואברכך ואגדה שמך ויהיה ברכה. נאמר לו. אבל יש בן אדם, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, מה אתה עושה? אני בוטח. אומר לנו דוד המלך, טוב לחסות בשם, אפילו בלי הבטחה, מפתוח בנדיבים. יש נדבן אמר לך, אתה מחתן את הילד שלך, עליי 100,000 שקל, עליי 100,000 שקל, מבטיח לך 100,000 שקל. אומר דוד המלך, טוב לחסות בשם, בלי הבטחה, כנס תחת המטריה שלו, טוב לחסות בשם, מפתוח בנדיבים. אם הוא הבטיח 100,000 שקל, בסוף יגיד לך, נא, פשטתי את הרגל. יותר טוב תפתח בקדוש ברוך הוא, איך אומר הסטיקר, פתח באחד ואל תבחר. תפתח בקדוש ברוך הוא. תדעו לכם שביטחון מתגמל, שאתה בוטח בקדוש ברוך הוא, הביטחון הזה נותן לך. איפה למדנו את זה? אצל לוט. כשבאו המלאכים ללוט, נכנסו אליו הביתה, מה מבקשים אנשי סדום? תביא את האנשים, הוציא אלינו ונדע אותם. מה אומר להם לוט? קחו את הבנות שלי. למה את הבנות שלי? כי האנשים האלה אני צריך להגן עליהם. למה? כי על כן באו בתור קורתי. הם אצלי, באחריות שלי, נכנסו אליי הביתה, אני צריך לספק להם הגנה. דוד המלך אומר בתהילים, מזמור חווי אלוקי בך בטחתי על הבושה. אומר המדרש, אתה יודע מה זה, בך בטחתי על לבושה? משל לאדם, היה עוצר, המלך אמר, רבותיי, מי שיוצא מהבית, אחרי 12 בלילה, בין 12 בלילה ל-5, תופסים אותו שוטרים, יורים בו, מכניסים לו מכות, שומרים לו את העצמות. שעה 3:30, רואה שוטר אחד, אחד יוצא, יוצא לטייל, עושה ג'וגינג, 3:30. מתחיל ללכת, תופס אותו, סובב לו את היד אחורה, מרים את המבוטה, הולך לחטוא מכה על הראש. עוצר, אל תיגע בי! אומר לו, למה? אני בן דוד של המלך. הוא אומר, חסר לו מחש עוד על הראש. דפק לו מכות, בן דוד של המלך. אומר, אתה בן דוד של המלך? תופס אותו, מכניס אותו לזה, לתחנת המשטרה. אומר, חבר'ה, 3:30, תרשמו ביומן, תפסתי אותו. הוא אומר שהוא קרוב של המלך. 8, המלך מתעורר. אומר, נו, איך עבר הלילה? אומר, הלילה שקט, בראשם כולם שמרו על העוצר. תפסנו אבל אחד, יצא לשוטט 3:30, הוא אומר שהוא קרוב שלך. קרוב שלי? 3:30? אין לי קרובים שהם 3:30 עושים ג'וגינג. אין לי, תביא אותו. הוא נכנס, אומר לו המלך, אתה קרוב שלי? אומר לו, אדוני המלך, אני לא קרוב שלך. אבל פחדתי מהמכות. אמרתי, אם אני לא אגיד שאתה קרוב, פשוט ירוג אותי. אבל בטחתי בך, אמרתי שאני מזכיר את המלך. בטחתי בך. אומר המדרש עומר דוד, בך בטחתי על לבושה. עצם זה שאני בוטח בקדוש ברוך הוא, זה עצמו מקנה לי את האפשרות לא להתבייש. למה? כי ביטחון מהקדוש ברוך הוא מתגמל. הביטחון, עצם הביטחון מתגמל. אומר רבי חנון וסרמן, זה שאל הרמב״ם, זה שאלת הרמב״ם. הרמב״ם ידע את הגמרא, שהגמרא אומרת שיעקב פחד מן החטא, והרמב״ם אומר ידע את הגמרא ששמואל פחד כי שכיחי הזיקה. אבל יש ביטחון מינימלי שיש ליעקב פורמרנץ ולשלמה אפללו, לכולם יש ביטחון מינימלי. אז מה אם יש לך חטא? יש לך חטא, נכון. אז מה? חז"ל אומרים, והבוטח בשם חסד יסובבנו, אומרים חז"ל בילקוט שמעוני, בוטח בשם אפילו הוא רשע ובוטח בשם חסד יסובבנו. שאל הרמב״ם, איפה הביטחון המינימלי של יעקב אבינו? אני לא מדבר על ההבטחה, בלי הבטחה. אתה יעקב אבינו, מוישה פורמרן, בטוח בקדוש ברוך הוא, אתה יוצא לעבודה אתה בוטח בו, אתה עולה על מטוס אתה בוטח בו, אתה עולה על אונייה אתה בוטח בו, אתה נוסע ברכב אתה בוטח בו, אתה נוסע בכבישים פה בארץ, כל יום זה סכנת נפשות, אבל אתה בוטח בקדוש ברוך הוא. מה אתה בוטח? הביטחון בקדוש ברוך הוא, הבוטח בשם חסד יסובבנו, קדוש ברוך הוא מקיף אותו בחסד, אפילו רשע אומרים חז"ל במדרש. נו, איפה הביטחון של יעקב אבינו? של רבי חנון וסרמן. זה הייתה שאלה של הרמב״ם על פי הביאור של רבי חנון וסרמן. מה? למה, בבוקר שאתה יוצא, זה נקרא כסדרן? רבי חנון וסרמן לא מחלק את זה. טוב, רבותיי, אלה הדברים שמסביר רבי חנון וסרמן, וכאן הוא נכנס להסביר את הרעיון שלו. עד כאן הוא מסביר את הרמב״ם. אומר רבי חנון וסרמן, לולי דמסתפינה,
הייתי אומר פשט אחר לגמרי. פשט אחר. אתה יודע ממה פחד יעקב אבינו? מסיבה פשוטה מאוד. בוא נלמד גמרא. גמרא. גמרא מסכת מנחות, אומרת הגמרא. דף חפתת. משה רבינו עולה למרום, ורואה את הקדוש ברוך הוא קושר כתרים לאותיות, עושה תגים. שואל אותו משה, מה זה, מה אתה עושה? אמר לו, עתיד אדם לעמוד בעולמי, ועתיד ידרוש על כל קוץ וקוץ. אמר לו משה רבינו, תראה לי אותו. אמר הקדוש ברוך הוא, חזור לאחוריך. הלך וישב לסוף שמונה שורות, ולא יודע מה הם אומרים, תש כוחו. כיוון שהגיע לדבר אחד, שאל אותו תלמיד, רבי, מניין לך, זה מאיפה אתה יודע? אמר לו, הלכה למשה מסיני. נתיישבה דעתו של משה רבינו, חזר ובא לפני הקדוש ברוך, אמר לפני ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק! כך עלה במחשבה לפניי. זהו. לא עונה למשה רבינו, ואומר לו שתוק, וכך עלה במחשבה לפניי. מה מספיק שתוק? תגיד שתוק, אמר לו. מה זה כך עלה במחשבה לפניי? טוב, אומר לפני ריבונו של עולם, הראית לי את שכרו, הראית לי אותו, תראה לי את השכר שלו. אמר לו, חזור לאחוריך. חזר לאחוריו, ראה ששוקלים את בשרו במקולין. שוקלים את הבשר שלו במקולת. תשכרו את זה באיטליז, אם קראו את הבשר שלו בעקיבא. אומר לפונוב, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק! כך עלה במחשבה לפניו. מה זה שתוק עלה במחשבה? מה רוצה כאן הקדוש ברוך הוא? מה עולה? אומר רבל חונון וסרמן, רעיון נפלא. הדברים טובים בשלה, בגול מבינה, בתורי רס חיים, כולם אומרים את אותו יסוד. הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם במידת הדין. כך כתוב בחז"ל. הוא ראה שאין העולם מסוגל לעמוד במידת הדין, צרף אליו את מידת הרחמים. לכן כל פרשה א' ובראשית כתוב אלוקים. בראשית ברא אלוקים, ויאמר אלוקים יהיה יור, ויאמר אלוקים, הכל אלוקים. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדין. רק הוא ראה שהעולם לא מסוגל לעמוד בזה, לכן הוא צירף לזה את מידת הרחמים. לכן כתוב ביום עשות השם אלוקים, ארץ השמיים. שם יש תוספת, זה שם ההוויה. אומר רבל חונון וסטרמן, אין ספק שהיה הכי טוב שבעולם שאדם יעמוד במידת הדין. למה? מה זה מידת הדין? מה שמגיע לך אתה מקבל, מה שלא מגיע לך אין חסדים. אתה מקבל מה שמגיע לך. מה שמגיע לך. חוץ מזה הוא אומר, עבירה לא מחכים איתך בעולם הבא. אתה מקבל את העונש פה ועכשיו ומיד. עד שאתה גומר את החיים אתה מקבל את העונשים. אין חסדים. למה זה טוב? אומר רבל חונון וסטרמן, סיבה פשוטה מאוד. כי למה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו כאן לעולם הזה? בשביל מה? כדי שלא נהנה שם מנהמה וכיסופה, כדי שלא יהיה עולם של מתינת חינם, כדי שזה לא יהיה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה את זה מידת הדין, מגיע לו יקבל, לא מגיע לו לא יקבל, קבל עונש, קבל אותו למקום. יבוא למעלה, למד תורה, התפלל, נתן צדקה, שמר על הפה, שמר על העיניים, יקבל שכר, מגיע לו. לכן אומר הגאון מווילנה, אומר זה המעלה העצומה של להיות במידת הדין, אתה מקבל מה שמגיע לך, וכל מיני שם מקבל מה שמגיע לך, אתה מקבל בדיוק, גם את העונשים אתה גומר פה, תבוא למעלה ישר בגן עדן, אין לך שום בעיה, לא תקבל בושה, אין לך בושה. עד כאן הדברים שכותב רבל חונון וסרמן, הדברים טובים אמרנו בגאון מווילנה וקדם לו השלה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ראה שהעולם לא מסתדר עם זה, אז הוא צירף לזה את מידת הרחמים. נו, אם הוא צירף לזה את מידת הרחמים, אז אנחנו שוב פעם תחת מטריה של נעמה דכיסופה. למה? אם אתה מקבל מה שלא מגיע לך, אז אתה שוב פעם נכנס לנעמה דכיסופה. למה קיבלתי? הוא אומר, ריחמתי לך, בכית כל כך חזק בראש השנה, נתתי לך. אז אתה שוב פעם מקבל נעמה דכיסופה, אז מה הרווחת? מה הרווחת? השאלה הזאת מדבר עליה רבי נתן מברסלב, אולי פעם ניתן שיעור על זה, אבל בכל אופן, זו השאלה. טוב. אומר רבל חונון וסרמן, דע לך, שרבי עקיבא שייך למידה שנקראת שתוק, כך עלה לפניי במחשבה. מה זה שתוק? שתוק זה מידת הדין. למה שתוק זה מידת הדין? למה שתוק זה דין? יודעים למה שתוק זה מידת הדין? בגלל שהקדוש ברוך הוא מביא דין על אנשים, הם צריכים להיות בשקט. איפה מצאנו? כשהקדוש ברוך הוא הביא דין על נדב ואביהו, מה עשה אהרון הכהן? וידום אהרון. קיבל את הדין בשקט, קיבל את הדין בשקט. קבלת הדין באהבה זה נקרא אין לך טרון ירפה בשמיים, מגיע לי, מגיע לי, זה קבלת הדין. השתוק קבלת מידת הדין. רבותיי, השתוק מלך מידת הדין, וכתוב שאדם בא לבית אבלים, מה הוא צריך לעשות? אגרא דבתמיה אומרת הגמרא מסכת ברכות, שתיקותא. שתוק, אל תדבר. זה לא מה שעושים בבית אבלים, כי בדרך כלל כתוב שצריך לדבר, אבל אם האבל פותח ראשונה, האבל צריך לפתוח ראשונה, הוא צריך לדבר ראשון.
אם הוא לא מדבר, צריך לשתוק. קראתי שפעם רב חסקי לוינשטיין, זכר צדיק לברכה, בא לנחם את הרב שך, זכר צדיק לברכה, הרב שך ישב שבעה לאשתו. הוא נכנס, התיישב מול הרב שך, והסתכל עליו רבע שעה. הרב שך לא התחיל לדבר, גם הוא לא דיבר. אחרי רבע שעה אמר, המקום מנחם אתכם והלך. שאל אותו הבחור שליווה אותו, כבוד הרב, למה לא דיברתם? הוא אומר, הוא לא דיבר, אני לא מדבר. אגב זה ותם, ישתיקו אותם. היום באים לנחום אבלים, מה זה? שאלה ראשונה, תגיד, בן כמה הוא היה? מה הוא סבל? שאלה מספר 2, תמיד כדאי לשים שלט בכניסה לבית, היה בן 94, סבל מפלטפוס. חתכת 3/4 מהדיבורים. כל אחד אותם שאלות, כולם אותם תשובות, וזה זה נגמר. לא, תכתוב שלט, מה הוא סבל, הכל בסדר גמור. חתכת 3/4 מהשאלות. אגרא דבתמיא שתיקותא, שתיקותא זה קבלת הדין, זה שתיקותא. אמר לו שתוק, כך עלה במחשבה. מה זה עלה במחשבה? ביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, ראה שאין העולם מתקיים, צירף לזה את מידת הרחמים. פירוש דבר שזה שייך למידה של דין. אמר מי יכול לעמוד במידת הדין? רבי עקיבא שייך למידת הדין. רבי עקיבא שייך למידת הדין, ואם הוא שייך למידת הדין, לכן הוא יכול לעמוד בזה. לכן כשוקושרים את בשרו מסרקות של ברזל, ולכן כשוקרים את בשרו במקולים, כי הוא שייך לזמן שנקרא שתוק, הוא שייך לזמן ששייך לעולם המחשבה, אז עם אלה זה נעשה כך. עד כאן רב אלחונן וסרמן מסביר את רבי עקיבא. אומר רב אלחונן, אם ככה בא לך שזה אותו דבר גם אצל יעקב אבינו, למה אצל יעקב אבינו זה אותו דבר? מסיבה פשוטה מאוד, יעקב אבינו אומר שייך גם כן לרבי עקיבא וחבריו, והיות והוא שייך לרבי עקיבא לחבריו, שם לא שייך מידת ביטחון. מה שאלנו? איפה הביטחון המינימלי? הרמב״ם שואל, איפה הביטחון המינימלי של מוישה ברקוביץ, שיוצא מהבית ובטוח שהוא חוזר בחזרה בשלום? למה איפה הביטחון של יעקב אבינו? יצאת על הדרך, מה אתה פחד? שיש חטא? חוץ בוחם לך לך על החטא, תעשה תשובה. יהיה לך מכילה. חוץ מזה אומר, מי אמר שתחטוף על המקום? איפה הביטחון המינימלי? אומר רב אלחונן וסרמן, ביטחון לא הולך עם מי שחי במידת הדין. מי שחי במידת הדין לא שייך למידת הביטחון. למה? והבוטח בשם, חסד סובבנו. ביטחון בא רק דרך מידת החסד, ואני בחסדך בטחתי, יגל לי בישועתך. חסד בא רק דרך מידת הביטחון, יונקת ממידת החסד. אם אתה שייך למידת הדין, אין לך חסד, אתה לא יכול להתלבש עם חסד. לכן פירוש דבר, אם אתה מחובר לדין, אין חסד. אתה לא יכול לשאול על יעקב אבינו, איפה החסד המינימלי? אין חסד מינימלי, אין ביטחון מינימלי. למה אין ביטחון מינימלי? כי ביטחון יונק ממידת החסד, אם הוא נמצא תחת מטריה של דין, לא שייך. ככה אומר רב אלחונן וסרמן, הוא שואל מדוד המלך, אבל נשאיר את זה למועד אחר. כך שואל, אומר רב אלחונן וסרמן, יסוד נפלא. שקראתי את זה, שאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה. מהיך תתלי לרב אלחונן וסרמן, שיעקב אבינו שייך למידת הדין. הוא אמר, יעקב שייך לרבי עקיבא וחבריו. מאיפה הוא לקח את זה? מאיפה הוא לקח את זה? התשובה, לפי מה שאמרנו, זה פשוט מאוד. למה? לפני שבועיים הזכרנו מה שכותב הארי הקדוש, שבשעה שיצא עשיו, החזיק יעקב אבינו בעקב עשיו. מה זה עקב עשיו? כתוב שם שהוא החזיק את הנשמה של רבי עקיבא, וזה מה שאומר הארי הקדוש, זה מה שכתוב, ויפוז עוזרי ידיו מידי אביר יעקב. מה זה אביר יעקב? אומר, הגאון מבין, אומר סליחה, הארי הקדוש, אביר יעקב זה רבי עקיבא, קח את האלף של אביר, שים אותה בסוף, זה רבי עקיבא, אז הוא החזיק את הרגל של רבי עקיבא, וזה הוא הוציא אותה, אומר הארי הקדוש, כי שם היה הנשמה שלו, אז משם הוא הוציא את הנשמה, פירוש הדבר שרבי עקיבא ויעקב אבינו זה אותו חיבור, אז כמו שיעקב אבינו, כמו שרבי עקיבא שייך לעניין של כך עלה במחשבה, גם יעקב אבינו קשור לעניין הזה, אם הוא קשור לעניין הזה, הכל מובן טוב מאוד. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל לצרף לזה דבר נפלא שאומר יעקב אבינו. רבותיי, יעקב אבינו בפרשת ויצא, כשהוא נמצא בהר המוריה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא כך, אם ידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי. רבותיי, מה הוא אומר? לחם לאכול ובגד ללבוש. הוא לא יכול להגיד לו, תן לי לחם ובגד? למה צריך לו לחם לאכול ובגד ללבוש? אומרים המפרשים, אמר לו יעקב אבינו, ריבונו של עולם, אני רוצה לחם ואני אוכל אותו. אני אוכל, לא פיליפיני נותן לי לאכול, אני אוכל. ואני אוכל אותו בשיניים שלי, לא זונדה. אני אוכל לחם לאכול ובגד ללבוש. אני יש לי בגד ואני מלביש את הבגד. אני עצמי מלביש את הבגד, והבגד הזה הוא שלי, לא בלינסון על שם רבין. אני בגד שלי מבגיר, קניתי בלייבוביץ', זה אני רוצה בגד שלי. לחם לאכול ובגד ללבוש. ואז מה?
והיה השם לי לאלוקים. מה זה והיה השם לי לאלוקים? כותב הכלי יקר, אם לא שם, אני מבטיח לך, עד עכשיו עבדתי אותך מטעם פחד, מעכשיו אני עובד אותך מאירה. כך כותב הכלי יקר. והיה השם לי לאלוקים, עד עכשיו עבדתי אותך במידת אלוקים, ועכשיו היה השם, עכשיו אני אעבוד אותך במידת אהבה, מידת הרחמים. דברי הכלי יקר. אומר על זה רבנו עובדיה ספורנו, לא! אמר יעקב בנו, אם אתה נותן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, זה מה שאתה נותן לי, והיה השם לי לאלוקים. אומר רבנו עובדיה ספורנו, והתנהג עמו, הרי אני מקבל עליי, מעתה שהכל יתברך המרחם יהיה לי לאלוקים, והתנהג עמי במידת הדין. עד עכשיו הוא נהג איתי במה? במידת הרחמים. מעכשיו אני רוצה דין. פירוש הדבר שיעקב אבינו ביקש דין. אם הוא ביקש דין, אין ביטחון בדין, אין רחמים בדין. אם אין רחמים בדין, כל מה שאתה עושה, אתה חוטף על המקום. לא משאירים שום דבר לעולם הבא. אומר יעקב אבינו, יש לי חטא, שאלנו ביטחון. אין ביטחון. למה אין ביטחון? כי ביטחון שייך לענף החסד, והבוטח בשם, חסד לסובבנו. מצד החסד, אומר יעקב, אני לא רוצה חסד, אני רוצה דין, מגיע לי, תן לי, מגיע לי, תן מכות, מה שאני מבקש, אל תרחם עליי. זה הבקשה של יעקב אבינו. ויוד הוא מבקש, זה הבקשה שלו, נוכל להבין למה הוא פחד. אם עשיתי עבירה, מה עשיתי עבירה שהתרפסתי בפני עשיו, אם זאת עבירה, קדוש ברוך הוא לא יוותר, כי ביקשתי ממנו, והיה השם לי לאלוקים, אם זאת תהיה הבקשה, אני הולך לחטוף. ולכן הוא פחד שזה יהיה מיד. אף אחד לא אומר לו שזה יהיה מיד, יכול להיות שזה יהיה בעוד חצי שנה. קדוש ברוך הוא לא אמר שמקבלים על המקום. אבל הוא אומר, אני לא יודע מתי זה יהיה. זה הפחד שלו בגלל מידת אלוקים. רבותיי, תשימו לב, הערה נפלאה ביותר. מה הוא מבקש? לחם לאכול ובגד ללבוש. איפה מצאנו לחם לאכול ובגד ללבוש? איפה מצאנו דבר כזה? אומרת התורה בפרשת עקב. אומרת התורה, עושה משפט יתום ואלמנה, ואוהב גר לתת לו לחם ושמלה. גרים, אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד תודה רבה, נתת לך לחם ושמלה. שני דברים המינימום, אומר שם רש"י. ודבר חשוב זה שכל עצמו של יעקב היינו התפלל ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. זה מה שיעקב ביקש. פירוש הדבר שגרים שייכים למה? למידתו של יעקב היינו. שמה מידתו של יעקב היינו? והיה השם לי לאלוקים, מידת הדין. אם זה מידת הדין, אז גם הוא ביקש, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, כמו גרים. רבי עקיבא מה היה? גר. אז למה לה, הכל מתאים. הפירוש אמר, הוא גר, ושם נאמר מה? לחם לאכול ובגד ללבוש. אותו דבר, כמו אצל יעקב אבינו. אז הוא שייך לאותו עניין. רבותיי, אם אלה הדברים, מה? שמואל זה לפני עצמו. אתה רוצה, אני אדבר על שמואל. יש על זה ביור. הוא מדבר גם על שמואל, אבל אנחנו מדברים על יעקב אבינו. תסתכל ברב חון וסרמן. הוא מדבר על שמואל. עד רבה. נכון, אז הוא פחד, מי יודע מה הקדוש ברוך הוא הולך לייסר אותו על הדבר הזה. הוא לא צריך לפחד מזה. מה זאת אומרת? נכון, מקבל דין ואהבה ומפחד. אני מקבל באהבה מה שאני אחטוף, אבל אני מפחד מה שאני הולך לחטוף. מה, דבר פלא שבן אדם מפחד? דבר טבעי, פחד ומקבל את זה באהבה. רבותיי, אין תשובה? אין. אתה רוצה לדעת למה אין? כי כל העניין של תשובה בא מתוך רחמים. ולא יוודא עוז רחמך, אלא באוויך חטות יראיך. זה בא מרחמים. בדין אין תשובה. רבותיי, למעלה יש דין. אתה יודע שלמעלה יש דין. אפשר לעשות תשובה למעלה? אפשר לבקש רחמים למעלה? לא. לא, שום דבר לא. פה זה עולם המעשה, שם עולם תוצאה. נכון, אין שמה. במקום של דין אין שום דבר. בדין אין שום דבר שקשור לחסד. מגיע לך תקבל, לא מגיע לך לא תקבל. תיחה, הקדוש ברוך הוא, לא התכוונתי. זה למטה. למטה אתה יכול להגיד לא התכוונתי. עלית למעלה, אין שום דבר. מכניסים את הסרט, מקומה 2 עיני הישוע נולד, עד קומה 7 יציאת נשמה. הכל, יש לך הסבר. אין רחמים. רבותיי, אם אלה, שלמה המלך שרצו להם להציא אותו שם, איפה הוציא אותו משם? מאיפה הוציא אותו? לא מכיר את האירוע הזה. ברוך התורה דינו אלהינו מלך הוילום שהכל יום יבורי. רבותיי, אם אלה הדברים, אני הולך עוד מהלך אחד. רבותיי, שימו לב, מה שאני אומר לכם עכשיו, אל תמכרו פחות ממיליארד דולר. אל תמכרו, אני אומר לכם. מיליארד דולר אפילו לא שקל פחות. שימו לב. רבותיי, אני רוצה להיכנס לעוד נקודה אחת. בספר שנקרא בית אלוקים, למבית, בשער התפילה, פרק י"ח, מדבר המבית על סדר התפילות שמופיעים בחומש בראשית, החל מהאדם הראשון שהתפלל על הגשם,
עד התפילה האחרונה של משה רבינו, על יהודה, שמע השם כל יהודה, התפילה האחרונה. מדבר על כל התפילות. פרשת השבוע, תפילתו של יעקב אבינו, מבקש יעקב אבינו, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויקני אם על בנים. אומר אמה בי תיקר תפילתו של יעקב אבינו הייתה על אם על בנים. הכל היה תפילה על, על מה? על האמא של הבנים. מי זה אם על בנים? איזה אם אתם מכירים שיש לה בנים? לא? לאחל יש רק בן אחד, אין בנים. היחידה שיש לה בנים זה לאימן. היא היחידה. אם על בנים. למה? כי בני רחל היה לה רק את יוסף. בנימין נולד כבר בבית לחם, בכניסה לארץ ישראל, אחרי שנתיים. עד נולד. הם הבנים שמחה ולאה אימנו. עקרת הבית, רחל אימנו. הם הבנים שמחה, לאה אימנו. היא הם הבנים. רבותיי, אומר המוות, על זה הוא התפלל. למה? פן יבוא ויקני הם הבנים, הוא לא יהרוג את רחל, הוא לא יהרוג את בלהה ולא יהרוג את זיפה, רק את לאה הוא יהרוג. למה? יבוא עשיו ויסתכל, אומר, סליחה, אני יכול לשאול אותך שאלה, יעקב אחי, מה אשתי עושה פה? מה אשתי עושה פה? היא אמורה להתחתן איתי. יש הסכם בין אמא לבין לבן אבא שלה. שמה? הגדול לגדולה והקטן לקטנה. זאת אשתי, מה היא עושה אצלך? פחד יעקב אבינו מהשאלה הזאת ואין לו תשובה. אומר, מה ביתנחנו שעל פן יבוא ויקני אם על בנים, הוא יבוא ויהרוג לי את לאה עם הילדים שלה. לכן הוא יתפלל על זה. עד כאן הדברים שאומר הספר, הספר אמרנו מבית. כותב המהרי אסד. אומר המהרי אסד כשעשיו מגיע, מה הוא שואל אותו? וישא את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר, מי אלה לך? ויאמר, הילדים אשר חנן אלוקים. מה הוא שואל מי אלה לך? אומר הרמב"ן, הוא שאל, מי זה הנשים והילדים האלה? מה יעקב עונה לו? הילדים, זה שלי הילדים. בואו, שאלתי מי אלה קבוצה פה, יש פה. מה זה אנשים? יעקב מתעלם מזה. לא עונה לו, אומר, הילדים הם בסדר, זה שלי החמודים האלה. הוא שאל לך מי אלה לך, אומר רבן, שאל אותו גם אנשים. אומר המהרי אסד, מה הוא שואל אותו אלה? אומר מהרי אסד, אלה אותיות לאה. הוא אמר, תגיד, מי אלה? מה עושה פה לאה? מה עושה פה לאה הזאת אשתי? מה היא מחפשת פה בקבוצה? אומר לו יעקב אבינו, הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך, אם הקדוש ברוך הוא נתן לי ממנה ילדים, סימן שהיא שייכת לי. היא משייכת לי, לכן היא נמצאת פה. אם הקדוש ברוך הוא לא היה חושב שזה שלי, לא היה נותן לי ממנה ילדים, הייתי מגרש אותה. אם הקדוש ברוך הוא נתן לי אותה, ויש לי ממנה ילדים, סימן שהם שלי. זו התשובה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. הקדוש ברוך הוא סיבב שלבן יעבוד על יעקב אבינו ויחליף מתחת החופה את לאה, נכון? נכון או לא? למה זה קרה? ולא רק שזה קרה, רחל אמנו משתפת פעולה עם זה. היא באה לאחותה ונותנת את הסימנים. למה הם עושים את זה? למה רחל אמנו לא עושה את זה? אומרת, אדוני, אני לא משתפת פעולה עם מעשה תרמית. מה היא אומרת? שאחותי לא תצא לבושה ולחרפה. לכן מה? לכן את הולכת מחליחה לעשות ככה ליעקב אבינו, לחתן אותו עם לאה עם מישהו שהוא לא רוצה להתחתן? מה הולך כאן? מה נעשה כאן? באים חז"ל בגמרא בבא בסרא, חז"ל במדרשים, ואומרים חז"ל, בבסרא קכ"ג, בואו תראה מה זה כוח של תפילה. למה? אומרת הגמרא, ראויה הייתה הבכורה לצאת מרחל, דכתיב אלה תולדות יעקב יוסף, אלא שקדמה לאה ברחמים. מה היא קדמה ברחמים? דכתיב עיני לאה רכות. שואלת הגמרא, מה היא רכות? אילה אם הרכות ממש אפשר בגנות בהמה טמאה, לא דיבר הכתוב, דכתיב מן הבהמה הטהורה, מן הבהמה אשר איננה טהורה. בגלות צדיקים דיבר הכתוב, תכתוב עיני לאה רכות. אלא אמר רב לזר, שמתנותיה ארוכות, רב אמר לעולם רכות ממש ולא בני אולה, שבח אולה, שהייתה שומעת על פרשת דרכים, בני אדם שהיו אומרים, שני בנים יש לה לרבקה ושתי בנות יש לו ללבן, גדולה לגדול וקטנה לקטן, ואתה יושבת בפרשת דרכים ומשלת גדול ממשה ואומרים לו איש רע, רע מעללים, מלסתם את הבריות, קטן ממשה, אשתם יושב אוהלים, והייתה בוכת שנשרו עשייניה, היינו דכתיב, והיה השם כשנועה לה, מה היא שנועה? היא להם השנועה ממש, יעקב אבינו שנא אותה חס וחלילה. אשתה בגנות בהמה לא דיבר הכתוב, בגנות צדיקים מדבר הכתוב, אלא רק הקדוש ברוך הוא ששנויים מעשה עשה בפניה ויפתח את רחמה. מה פירוש הדבר? היו אנשים אומרים הגדול הגדולה הקטן הקטנה, מה זה אומרים? מה זה קווי הנייס? מה זה אנשים היו אומרים? מה זה אנשים היו אומרים? מי זה היה מדבר? מה? בכוכבים.
מה זה אנשים היו אומרים? איפה היו אומרים? מה זה היו אומרים? היו אומרים, אומרים חזל, אתה יודע מה היו אומרים? פירוש דבר, זה הידוע שיש הסכם בין רבקה לבין לבן. חלק מהמפרשים אומרים שכך להגזר התנאים מפי הקדוש ברוך הוא, כך אומר אמר זו. הקדוש ברוך הוא הסכים לזה, שהגדול הגדולה והקטן הקטנה. נו, אז איך התהפך הגלגל? אומרים חזל, בואו ראה כוחה של תפילה. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד לפני שאנחנו סוגרים את המעגל. נחזור לפרשת שבוע שעבר. והיא בבוקר והנה היא לאה. בבוקר יעקב מתעורר, מי נמצאת בבית לאה? מה אומר ליעקב אבינו אחרי הבוקר טוב? רמאית בת רמאי. בוקר של החתונה. על הבוקר. פותח את העיניים. בוקר טוב. מילים ראשונות. לא, קפה, תה, קואסון, משהו, בגלה, בטוסט. שום דבר. רמאית בת רמאי. מה אומרת לו לאה? אין ספר בלי תלמידים. ממך למדתי. מה? אתה, אבא שלך אמר שהוא רוצה לקבל, לתת ברכות לעשיו, ואתה עמדת מולו, ומה אמרת לו? אנוכי עשיו בכלך. אתה עשיו? אתה עשיו? למדתי ממך? רבותיי, זה דו שיח של הבכיר שבאבות ורעייתו בבוקר של ליל הכלולות? זה הדו שיח. על הבוקר, זה עושים אחרי חודש. אחרי חודש, הבנתי. עכשיו, על הבוקר, יש מדל שהרבנות שם סגורה בחרם. רבותיי, איך אפשר להביא דבר כזה? מרב צניגרה, זה דו שיח. התשובה כתובה, במגיד מקוז'ניץ, בספרו עבודת ישראל. רבותיי, דבר נפלא ביותר. אני רוצה לומר את היסוד שלו, ועל פי היסוד שלו אני רוצה להסביר. יעקב אבינו בא לקבל את הברכות, נכון? הוא מלביש את הבגדים של עשיו, ככה אמא שלו אמרה לו. ומקבל את הברכות במה? תחת עשיו, הוא אומר, אנוכי עשיו בכורך. לא מבין, למה הוא לא בא ככה לומר? אני יעקב, אני בבקשה, אני רוצה את הברכות. מה מגיע? כך נאמר בנבואה, אמא שלו אומרת נבואה. לא, הוא בא לקבל את הברכות בתור עשיו, אומר, אנוכי עשיו בכורך. מה כתוב כאן? אומר, אבוי דת ישראל, המגיד מקושניס, אני רוצה לומר לך דבר נפלא. ואם אתם רוצים, תמצאו את אותה דברים גם בשפסמס, פרשת וייצא. אומר השפסמס אותו דבר, שנת תפריש ממזיין, כותב המועידת ישראל, דע לך שביום הגיע היה עשיו בגיל 15, אותו יום שנפטר אברהם אבינו, חוזר עשיו מן השדה והוא עייף, אומר ליעקב אבינו, תשמע, תמכור לי את הבכורה בעד נזיד עדשים, מכר לו את הבכורה. שמכר לו את הבכורה, הפך יעקב אבינו להיות בכורו של יעקב אבינו. הוא קנה את הבכורה, זה לא סתם ככה קנה את הבכורה. הוא הפך להיות הבכור של יעקב אבינו, זה באופן אוטומטי. של יצחק אבינו. הוא הפך להיות הבכור של יצחק אבינו, אז הבכורה נמצאת אצלו. אם ככה, בגיל 63, כשאימא שלו אומרת, קח בבקשה את הבגד ותלביש אותו, אז זה של עשיו. הבגד הזה לא היה של עשיו, כיוון שעשיו קיבל אותו, הוא זכה במכרז בויצו. מאיפה היה הבגד הזה? הבגד הזה עבר מבחור לבחור, מבחור לבחור, אומרים חז"ל, עד שהגיע לנוח, ומנוח זה עבד זה, עד שהגיע לנמרוד. הוא זכה בזה, אמנם הוא הרג את נמרוד ולקח את זה, אבל הוא זכה בזה בגיל בחור. באותו רגע שיעקב בנו נהיה בחור, אז הבגד הזה מה זה? שייך למי? לבחור. אז הוא קנה מנו את הבחורה. הוא קנה מנו את הבחורה, אומר עבודת ישראל המגיד מקושניס, אז הוא נהיה עכשיו בחור. אז כשנולדו יעקב ועשיו ונולדו רבקה, נולדה לאה ביחד עם רחל, החליפו אגרות. מה היה אגרות? שהגדול לגדולה והקטן לקטנה. אז אם יעקב עכשיו קנה את הבכורה, אז מה אומר ההסכם? הגדול לגדולה. אז מי גדול עכשיו? יעקב הוא הגדול. אם הוא הגדול, עם מי הוא צריך להתחתן? בא יעקב ואומר, למה רימית אותי? למה הוא שיקר? אומר עמד מקוז'ניץ, הוא לא שיקר, זה בדיוק היה ככה. אנוכי עשיו בכורך. את מי אתה רוצה לברך? את הבכור אתה רוצה לברך? עשיו, אני קניתי את הבכורה. אם אני קניתי בכורה, אני בכור. כשבא עשיו ואמר לו, פעמיים הוא רימה אותי, לקח גם את בחירתי, גם לקח את בכורתי, מה אומר לו? מגיע לו! אני רציתי לברך את הבכור. אם הוא קנה את הבכורה, גם ברוך יהיה. מגיע לו הברכה בדין. אני לא ידעתי מזה. עכשיו שאני יודע שהוא קנה את הבכורה, מגיע לו בדין.
אם ככה, אם הוא הופך להיות חור, אז ההסכם של הגדול הגדולה והקטן לקטנה, איפה נמצא ההסכם? מי הופך להיות גדול? יעקב אבינו. ומי הופכת להיות הגדולה? לאה אמנו. אז עם מי הוא צריך להתחתן? עם לאה. אומרת לו, למה רימית אותי? אומר יעקב לאה, למה רימית אותי? מה היא אומרת לו? אני רימיתי אותך? כשאתה באת לאבא שלך ואמרת, אנוכי עשה בכורך, מה אתה משקר? אתה משקר? אתה עשה בכורך? אתה נקרא עמוד האמת, אתה משקר? זה לא שקר. כותב רבנו בחיי, אין ספק שכל דבריו של יעקב אין בהם עם אמת. וכן הנביא מעיד עליו, תיתן אמת ליעקב, יעקב לא שיקר. אז איך אומר אנוכי עשה בכורך? אומר, אנוכי עשה בכורך, רצה בו בשביל הבכורה, רצה יצחק לברך את עשיו. ועל כן היו הברוכות ראויות ליעקב במקומו, למה? שכבר קנה ממנו את הבכורה, והוא מכוחו בא לבכורה, והכל ראוי לו מכוחו. אז שאמר אנוכי עשה בכורך, קניתי את זה ואני הבכור. אומר הרבנו בחי, אז הוא לא שיקר, אנוכי עשה בכורך, קניתי את הבכורה ואני הבכור. אם אני הבכור, אז לאה למי שייכת? למי שייכת? לאה, ליעקב אבינו, למה? הגדול הגדולה והקטן הקטנה. בא יעקב אבינו, אומר, למה רימית אותי? אומר, אני רימיתי אותך? למה רימיתי אותך? למה? אני שייכת אליך? אני לא שייכת לך? אומר, לאה, אתה אמרת אנוכי עשה בכורך, נכון? אתה שקרן? הכתוב מעיד עליך שאתה לא שקרן, תיתן אמת ליעקב. אז איך יוצא דבר כזה? מה התשובה? אתה לא שקרן. אז אם הגדול הגדולה, אז למי אני שייכת? אם אני שייכת ליעקב, עכשיו יש לך בעיה להתחתן עם רחל. עכשיו יש לך בעיה להתחתן עם רחל, למה? כי אם אתה קנית מיעקב את הבכורה, אז רחל למי שייכת? לעשיו. אם היא שייכת לעשיו, עכשיו יש לך בעיה להתחתן איתה. ולכן הוא אומר גם לאה, רחל הצטרפה למעשה הזה ונתנה את הסימנים לאחותה, למה? למה היא נתנה? כי באותו רגע שהוא קנה את הבכורה, אז זה נהיה הגדול הגדולה והקטן הקטנה, אז למי הוא שייך באופן אוטומטי? ללאה, אז אם הוא שייך לאה, עד מילה השידוך שלו. עד כאן עבודת ישראל למגיד מקוז'ניץ. אומר על זה השפת אמת, שאמרה לו שכמו שרימה לאביו אנוכי עשיו בכורך, וכי יצפר דלת את תלמידים, ונראה לבאר כי יעקב זכה לקח חלקו של עשיו, וכשזכה לאותו חלק זכה לקח את לאה, שהייתה מיוחדת לאותו הערה. לכך רחל הייתה אהובה לו, כי הייתה מיוחדת אליו ממש, ולאה הייתה מיוחדת לחלקו של עשיו, וכאן כתיב כי שנוע לאה, שמה שרצה לתקן עשיו, לא יכל לתקן, ונתקע ממנו על ידי יעקב. ולכן הוא אומר, לאה אמנו הפכה להיות אשתו, כיוון שהוא קנה את הבכורה. עד כאן דברי המגיד, אבוידס ישראל, המגיד מקוז'ניץ והספסמת. אם ככה, בעזרת השם, רבותיי, בוא נלך לעוד שלב אחד. מה? לפי זה רחל לא ויתרה כלום. לפי זה לא ויתרה כלום. היא יכלה לא לתת לה את הסימנים. יכלה לתת לה את הסימנים. כן, נכון, יש את הזכות שנתנה את הסימנים, כי עשה את זה כדי שלא תצא לבושה. למחרת היה יעקב אבינו מסביר לה, היא הייתה מסבירה לו, אני גדולה, ואני שייכת לך מצד הגדולה, אבל זה היה נעשה עם בושה. היא נתנה לה את הסימנים כדי שלא יהיה בושה, שזה ייגמר בשקט, לא ייגמר בכל רעש גדול. היא מסרה את הסימנים, שלא יהיה מזה רעש גדול. זה מה שמונח כאן. רבותיי, אם אלה הדברים, אנחנו רוצים בעזרת השם לסגור את הקצוות, שימו לב, דבר נפלא ביותר. רבותיי, באותו רגע שהוא קנה את הבכורה, הוא קיבל את המידה של עשיו. אם אלה הדברים, ברשותכם, אני רוצה לעמוד על נקודה נפלאה. אני אומר את הדברים בקצרה, למרות שאפשר לתת על זה שיעור שלם. כותב הזוהר, האבות הקדושים היו חיבור של דין ורחמים. דין ורחמים. אברהם אבינו, איזה מידה יש לו? חסד. שרה אמנו, מה הייתה? דין. נכון או לא? מאיפה אתם יודעים? גרשת בן העמך, לא תעוף מפה. מה זה? מידת הדין. לך מפה. יופי. כשאברהם אבינו חסד ואשתו דין, מה נולד? גבורה. נולד מידת הדין, יצחק אבינו. אם יצחק אבינו או דין, את מי הוא לוקח לאישה? רבקה. מה רבקה? חסד. מאיפה אתם יודעים? והיה הנערה אשר אומר לה תינק דרך ואשתה, תאמר לה גם כבר לחשקה. אז מה היא? חסד. מה יצא מהם? יצא מהם מה? תפארת. מי תפארת? יש שם שתיים. מי תפארת? יעקב תפארת. נפלא. אבל יש כאן שני ילדים. כל אחד מהם מה הוא? כתוב, תפארת, מה זה תפארת? תפארת זה שילוב של שתי דברים, של דין ורחמים. אבל אומר הזוהר הקדוש, שיעקב נקרא מסיטרא דימינה, סיטרא דימינה מה זה? חסד. ואילו עשיו נקרא מסיטרא
דשמאלה, מה זה סיטרה דשמאלה? דין, יופי. פני השור משמאלה המתן, שור סמל לדין. פיין, הכל בסדר גמור. רבותיי, אז אני חוזר שוב. אברהם חסד ואשתו שרה דין, יצא מזה דין. יצחק אבינו דין התחתן עם רבקה שהיא חסד, יצא מזה תפארת. תפארת מה זה? גם וגם. אז עשיו נמצא בצד של סיטרה דשמאלה דין, ויעקב נמצא מסיטרה דימינה חסד. אומר הזוהר, לכן יצחק רצה לברך את עשיו. למה הוא רצה לברך את עשיו? כי הוא דין. אם הוא דין, אז לכן אוהב אותו ג'ינג'י, אדמוני, עם זקן. אתה רואה? דין אמיתי, נולד כבר עם זקן. נו, יפה מאוד. רבותיי, שערות זה דינים, אתם יודעים ששערות זה דינים. לא הזקן, הזקן לא. אבל השערות עצמה זה דינים, לכן נשים צריכים לחצות את השערות של הראש שלהם, כי זה דינים. טוב, אולי פעם נדבר על שערות, ניתן שיעור שלם, מה זה השערות? בכל אופן, שערות זה דינים, אז עשיו היה ישעיר, כולו מלא דינים במפורת יוסף. אומר הזוהר, הוא עשה לברך אותו, למה? כי הוא במינו, הוא שייך לדין. יפה מאוד. אם ככה, בסייעתא דשמיא, כשיעקב קנה את הבכורה מעשיו, מה הוא קנה עם זה ביחד? את מידת הדין. פירוש דבר, עכשיו יעקב שייך גם לדין וגם לרחמים, כי הוא היה מסיטרא דימינא, והוא קנה גם את סיטרא דשמאלה. אז מה הוא נהיה? גם דין וגם רחמים. אז אם ככה הוא חייב לקחת שתי נשים. למה? כי לאה אימנו שייכת למידת החסד, ורחל אימנו שייכת למידת הדין. מאיפה אנחנו יודעים? כי רחל אימנו, אומרים חז"ל, מה הייתה המידה שלה? רחל אימנו אחזה במידת השתיקה. אם היא עמדה במידת שתיקה, אומרים חז"ל, כל צאצאיה שותקים. בנימין יודע בדבר המכירה, לא מדבר. רחל אימנו רואה סבלונותיה ביד אחותה בשבע שנים, היא לא מדברת, היא לא מדברת, בנימין לא מדבר, שאול את דבר המלוכה לא הגיד, אסתר אין מגדת, זאת אומרת תפסה את מידת השתיקה. אם זה מידת השתיקה, למי זה שייך? לרבי עקיבא שנאמר אצלו שתוק, ככה עלה בפניו, וברור דבר ששתוק שייך למידת הדין, אז החלם היא שייכת לדין. אז באותו רגע שהוא נתחתן עם לאה, לאה הייתה חסד, אז עשיו שהיה דין, עשיו שהיה דין, עם מי הוא אמור להתחתן? עם לאה, למה? כי הוא דין, אז הוא מתחתן עם לאה שהיא חסד, ויעקב שהוא חסד עם אמור להתחתן עם רחל שהיא דין. אבל באותו רגע שהוא קנה את הבכורה, אז הוא קיבל לעצמו את מידת הדין, אז הוא חייב להתחתן עם שתי נשים. איזה שתי נשים? לאה כדי לחצות את העניין של החסד, ורחל כדי לחצות את העניין של הדין. פירוש הדבר ששתי אנשים הולכים להיות באופן אוטומט. הכל מובן, בסייעתא דשמיא. אם אלה הדברים רבותיי, אם אלה הדברים רבותיי, אנחנו רוצים לסיים. אחרי כל זה, כשהוא נפגש עם בעמידים נסר, אומרת התורה, ויעקב נשא סוכותה, ואיבן לו באי, ולמקנה הוא עשה סוכות, הכן קרא למקום הוא סוכות. כותב הטור בשם אחיו, פסח כנגד אברהם, שנאמר, לא שבעה סיוגות. שבועות כנגד יצחק. למה? כשבוך הוא תקע בשופר? שאלה היא. סוכות כנגד יעקב, שנאמר, יעקב נשא סוכותה. חג הפסח מהו? חג של חסד, נכון? מאיפה אנחנו יודעים? הלכה הראשונה בהלכות פסח, מה זה? קמחא דפסחא, אז צריך לדאוג לעניים. חסד במפורש, כל דפין יתה ואכול, יאללה, באו כולם. אומנם אומרים את זה כשהדלת סגורה, אבל אם כל זה, בסדר גמור. אבל אתה מזמין את כולם, הכל בסדר גמור, זה חסד. שבועות מה זה? דין, אם מקבלים אתם את התורה מותר, ואם לא, על הראש שלכם. אז איזה חג זה חג השבועות? דין. יופי, דין, שאתה נשמע היה. מגיע סוכות, מה זה? תפארת. למה? כי יעקב אבינו שייך לשניהם. לכן המידה של סוכה, מה זה? כמה מספר של סוכה? 91, שהוא כולל גם הוויה וגם אדנות. לכן מזל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. מה זה למזוג כוס לרבו? לערב את מידת הדין ביחד עם מידת הרחמים. כי מים זה דין ויין זה רחמים. זה סוכות. ויעקב, שהוא מסמל את מידת התפארת, שכוללת גם דין וגם רחמים, התחתן גם עם יעקב, גם עם רחל וגם עם לאה. לאה שייכת לחסד ורחל נמצאת בדין. לכן יש הרבה אנשים שלא קוראים רחל בשם שקוראים שמות. איך קוראים? רחלה, רחלי, כל מיני דברים. למה? כי רחל מסמל את דין. אז לכן קוראים לזה בשמות, להוסיף לזה ה', כי היא לקחה את ה' מבלהה כתוב, כי לבלהה היה לה שני ה'. אז קראו לה רחלה ואז היא התחילה ללדת, כי הייתה מידת הדין.
יוצא שהשיתוף של שניהם, יעקב אינו קנה את מידת הדין. אם הוא קנה את מידת הדין, לכן הוא צריך לחתן גם עם רחל וגם עם לאה. אם ככה נחזור לדברים, יעקב אינו פחד מאוד, ויראה יעקב מאוד ויצר לו. ממה אתה מפחד? כי הוא מידת הדין. הוא מידת הדין, אומר אני אקבל. איפה נהיית מידת הדין? אתה שייך לסיטרא דימינא. התשובה היא כי קניתי את הבכורה. אם קניתי את הבכורה, קיבלתי גם את מידת הדין. לכן הוא אומר, והיה השם לי לאלוקים. איך השם? כי אני במהות שלי עד עכשיו הייתי הוויה, עכשיו אני מסתרף למידת אלוקים, שניהם ביחד, אני מסתרף לשניהם ביחד, וזו המידה המשותפת של יעקב. לכן יעקב אבינו, כשאומרים רחמנה, איתקר לנו זה חוסי, מה אומרים? זה חוסי די יעקב, די יעקב שלימה. למה יעקב שלימה? כי הוא לא חסד והוא לא דין, אז מה הוא? גם חסד וגם דין. זה האדם המושלם שהקדוש ברוך הוא יזכור לנו זכותו של יעקב אבינו ונזכה לגאולה השלמה במרב ימינו אמן. חלב הנקש שאומר, עשה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכה בעל התורה מצוות שנאמר, אז אני לא חופץ למען תתקוע, זה תורה ויעדים.